בוקר טוב. הבוקר 23/4/25 אנחנו עם תת אלוף במיל נחום זקן בביתו שבהר אדר. נחום היה מג"ד שריון 433 בחטיבה 500 בפיקוד אריה קרן. נחום נלחם בסיני במסגרת אוגדה 162, אוגדת האלוף ברן, נלחם בקרבות הבלימה, בקרב השבש הגדול מול חטיבה 25, צלח עם הגדוד את התעלה, נלחם בעורף הארמיה השלישית עד לציר סואץ קהיר. נחום פרץ ראשון ברחובה הראשי של העיר סואץ עד לקצה המזרחי של העיר. נחום, ספר את הסיפור שלך, אבל נתחיל ברקע המשפחתי. נחום, בבקשה. בוקר טוב אפי. נולדתי ב-1940 בעיירה בצפון עיראק שבחבל הרי כורדיסטן, שמה זחו. עיירה לא גדולה, היו בה ערבים וכמה מאות בודדות של משפחות יהודיות. מתי היישוב הזה היהודי הגיע לזחו אני לא יכול לומר, אבל אני יודע בוודאות מסיפורי אבא וסבא שעוד זכיתי לדבר איתם על זה, שזה דורות רבים. עוד מגלות בבל אני חושב, הגיעו כל הגזורות לעבר בבל, מה שנקרא אז בגדד, מבגדד גלשו למוסול, ארביל ואותם מערים, ואפילו הגיעו לצפון עיראק, למקום נידח כמו העיירה הזו זחו, שבעצם יושבת על גבול עיראק טורקיה כ8 קילומטר דרומית לגבול עם טורקיה. ב-1951 הייתה העלייה הגדולה, מה שנקרא במסגרת מבצע עזרא ונחמיה, של יהדות בבל, יהדות עיראק לישראל. באיזה שנה זה היה? 1951. יפה. במאי 1951 משפחתי עלתה במסגרת המבצע הזה מזחו ברכב לעבר בגדד, בירת עיראק, ומשם במטוס הובלה, אפשר לומר, אני עוד זוכר, הייתי בן 11, כן, את הישיבה על רצפת המטוס. רגע נחום, לפני שאתה מספר לי על העלייה לארץ, אני רוצה שתספר לי קצת על הילדות בזקו. מה אתה זוכר משם? מה אתה זוכר מבית אבא ואמא שם? מה שאני זוכר זה ששם לא היה המושג הזה של גני ילדים או משהו טרום גן ילדים. בית ספר התחיל הפורמלי מגיל 10. ומה עשיתם עד גיל 10? גיל 10 היה בית ספר ממלכתי, מה שנקרא ערבי, לא היו בתי ספר פורמליים יסודי של יהודים. עד אז היהודים שלחו את הילדים שלהם לחדר, מה שנקרא, בחצר היו 2 בתי כנסת בעיירה, בית הכנסת הגדול, בית הכנסת הקטן, ככה כינו אותם, והיה רבי כזה שלימד אותנו, אני חושב אותו עמוד במשך חודשים, אבל היינו במסגרת שנקרא החדר, זה ילדי היהודים. רק בגיל 10 אני הצלחתי להיכנס לשנה ראשונה בבית ספר הממלכתי של העיירה, של העיר, ועד באה העלייה בעצם זה נקטע. כך שלהגיד לך שהיה לי איזשהו רקע בלימודים הממוסדים של בית ספר עד העלייה לארץ כמעט כלום.
חוץ מאותו חדר שבו למדנו בעצם אותו דף תורה כמעט יום ביום. עברית לימדו בחדר? או מהתורה בלבד? אף לא מילה. לא ידעתם עברית בכלל? אגב, מבחינת שפות, למרות העיירה הקטנה, הערבים דיברו את השפה הקורדית שלהם, שנקראת קורמנג'י, והיהודים דיברו קורדית, זכוית. עכשיו, כל אזור הקורדיסטן דיברו קורדית, אבל בניבים שונים. למשל, הארבילים דיברו, המסלבים לא, אבל האחרים שדיברו קורדית בניבים שונים. זה כמו להגיד היום ערבית, פלסטינית, עיראקית או מרוקאית או זה שזה, אבל אני מדגיש את זה כי במקום כזה קטן בדרך כלל יש שפה אחת שמשותפת. לא, ליהודים הייתה השפה שלהם, לערבים השפה שלהם, אבל לא עברית ולא ערבית, אגב, באזור הזה. אני למשל, עד שהלכתי לבית ספר הזה, שאני אומר חצי שנה בערך, הממלכתי, מילה אחת בערבית לא ידעתי. המבוגרים, אבא שלי שהיה יחד עם שני האחים שלו, עסקו במסחר. אבא שלי היה רב העדה שם, ושכר בעצים, היו קונים יערות שלמים של עצים, עם פועלים, חוטפים את העצים, מנקים אותם, מחברים אותם לרפסודה כזו, ודרך נהר החידקל, מורידים אותם מההרים לזכו, ומזכו למוסול, ששם היה הקניין של העצים לכל מיני תעשיות של עץ, אבל מעבר לזה לא הייתי אומר שהיו תעסוקות שיחדו את היהודים שעסקו בעיקר במסחר ומעט מאוד בקמעונאות. תראה, החיים הפשוטים שם, שתבין מה הרקע. למשל לא הייתה מושג מכולת או סופר או משהו כזה לקנות בו מצרכים, לא היה. לא היה ניתן לקנות לחם. יום ביומו, אני זוכר אמא שלי קמה, ואין אח כזה, כן, של 4 בלוקים מרובע כזה, עליו חוק כזה, הפוך, אפתה את הלחם. מאיפה היא קנתה את הקמח? התחיל, קמח היו, שקי קמח, אספקה יבשה הייתה, והייתה גם ברזרבות, אז כל בוקר הייתה לשה, מכינה את הבצק, עופה את הלחם, דק כזה, קוראים לזה טורטיות, אבל הרבה יותר גדולות, כן? וכך היינו אוכלים. אני מגיל 0 כמעט, הייתי בבקרים מתלווה לאבא שלי, שהיה, כמו שאמרתי, רב ושוחד ומוהל ונשיא וכל הזה, היו הולכים לבית מטבחי שהיה מחוץ לעיר, ב3 קילומטר בערך, שם היה אגף לערבים, אגף ליהודים, שהיו שוחטים, שם המושג אטליז, עם מקררים, עם פריזרים, לא היה. היו שוחטים עם הבקר או הצאן ששחטו היה כשר, אז היהודים היו לוקחים ומוכרים ליהודים, באותו יום מה שנשאר הוא לוקח הביתה ועושה ממנו מה שנקרא בשר משומר, כי לא היה מקרר. תבין, אפילו בזכו, מים זורמים ברוב הבתים לא היו.
היה נהר שהקים עד המקום מבחינת נוף מקסים. שני פלגים של החידקל הקיפו את העיירה הזו, והמים זרמו שם, וכל המשפחות נהגו לבוא עם דליים וכלים למלא מים מהנהר, לבישולים, לכל לרחצה. זה היה אזור ירוק? קטן מהבתים היו מים זורמים. נכון, זה היה אזור ירוק, פורח, או הררי? זה היה מין נווה מדבר כזה, או... לא, לא היה מדבר, שטח הררי. להגיד שצומח בצורה זה, אני לא זוכר, כי בעיירה עצמה לא זוכר עצים או דברים כאלה. אבל מבחינת מים, זרימה, נוף, זה אני זוכר, היה מקום מקסים. היה רוב היהודי? או שהיהודים גרו בכל... כן, היה רוב היהודי, בהחלט, שכונת היהודים מה שנקרא, אבל שוב בצמוד, לא היה מרחקים בין לבין, כמעט לא היה משהו שהבדיל בין השכונה היהודית לזה, פשוט המשך הבתים לשכונה היהודית התחילו ערבים, וככה היה שוק שבו היו מוכרים ירקות, אספקה יבשה, אבל הדברים אלמנטריים, למשל חלב, היו חולבים שלוש עזים שהיו לנו בבית. אני זוכר מהרגל הזה, כשבאנו לארץ במעברות, החזקנו עיזה, קראו לה לבנה. אני אחזור לזה, אבל היא נתנה לנו חלב כל בוקר, וכשהיא נפטרה אגב, זו הייתה טרגדיה משפחתית, היא כל כך נקשרנו אליה, להבדיל היום, אתה יודע, אנשים מחזיקים כלבים קטנים, וחיות מחמד כאלה, וכמו שיש לנכדים שלי, שאני רואה כמה הם אוהבים אותם, וזה אני תמיד נזכר בילדות, שחיית מחמד שלי הייתה אותה עיזה לבנה, שגם נתנה לנו חלב. אבל נחזור לעיירה, החיים היו פשוטים ולא קלים, כי היית צריך לעמול כמעט יום יום כדי שיהיה אוכל, לבשל יום יום, לעבוד יום יום, אבל את זה עשתה האמא, אבא היה עסוק בעבודה שלו, במשחק. אבא היה עסוק, גם שם כמעט היה הגבול הזה בין ניהול הבית לבין עבודה בחוץ ברור. הגברים יצאו להביא פרנסה, כל אחד בתחומו, ואבא כמו שאמרתי היה סוחר בעצים, יחד עם האחים שלו, הוא היה אדמיניסטרטור, כי הוא היה מלומד בין האחים, הם היו אנשי שטח מה שנקרא, הם היו כל הזמן בהרים, קונים, מפעילים את הפועלים, ואבא היה מטפל במחירת הסחורה הזו שהגיעה לאותם קניינים בבירת נגיד כורדיסטן, העיר מוסול, שהיא הייתה עיר גדולה. איפה ההורים הכירו? איך הם הכירו? שניהם ילידי זכו, הכירו בעיירה קטנה, אגב רוב הנישואים היו בין משפחות היהודיות, חלק מחוץ לעיר כמובן, מדי פעם הגיעו לעיירות היהודיות האחרות, כולל למוסול, לבגדד. תראה, הנתק אז היה גדול, כי כל אמצעי התחבורה היו כל כך מעטים, כל כך נדירים. דוגמה,
מכל העיירה פעם בשבוע היה בן שיצא מהעיר, שהוביל למקומות האחרים במסלול מסוים, כן? לא היה מושג כזה, אוטובוס כל יום או כל שעה, אני יודע, מכל העיירה, במקום כזה, כל חצי שעה יש אוטובוס, אם לא שניים, כן? שמוביל כמעט לכל מקום שאתה רוצה. עכשיו, גם הכבישים, גם אמצעי התחבורה, גם תדירות התחבורה, הם היו כל כך נדירים, שהנתק הורגש כמעט, כי חיינו שם בתוך חממה שלנו, לטוב ולרע. מצד אחד, תשמע, היינו רחוקים מהצרות, חיינו בתוך חממת נוף מקסימה, חיים פשוטים, מאידך היינו מנותקים מהעולם הגדול. זאת אומרת, יש איזה יתרונות ואיזה חסרונות של זה. אני כילד זוכר לטוב את התקופה ההיא, אין לי מה שנקרא hard feeling על התקופה, היו פה ושם לפעמים סכסוכים עם ילדי ערבים בינינו, אני מדבר שם עכשיו כילד, כן, גיל 9, 10, 10 וחצי, עוד שעה שם, אבל לא משהו מיוחד. אני זוכר את היחסים בין ההורים לבין הערבים, למשל אצלנו בבית, היו אותם פועלים שהדודים שלי הפעילו כדי להביא את ערבי סודות האלה של העצים, היו ישנים אצלנו לילות, ובאמת היחס אליהם היה כמו לבני בית, כמו אנשי בית. הייתה תקופה לפני העלייה, כשבעצם בשנה או משהו כזה, שהזרועות הארוכים של הגרמנים התחילו גם להגיע לעיראק, אבל קיבלו ביטוי בעיקר בערים הגדולות, בראשם בגדד, ששם היה, לא יודע אם שמעת, אירוע מאוד דרמטי שנקרא פרהוד, שהערבים שקיבלו עידוד ותמיכה ודרבון, קצת אותם גורמים פרו-נאצים, כן, עשו שמות בשכונות היהודיות, הרגו, רצחו, שדדו. לצערנו לא חדש, בכל העולם זה היה. כן, אז הקטע הזה מכונה אז אירועי פרהוד, אבל זה היה בבגדד. אז התחלתי לומר שהיו יתרונות לכך שאנחנו היינו באיזו עיירה נידחת, שאליה עוד לא הגיעו הדברים האלה. היו פה ושם אירועים, אבל הרבה פחות מבחינת מינון מאשר במקומות המרכזיים. ב-1951, מאי 1951, כפי שציינתי כבר, הייתה עלייה של יהודי עיראק בכלל, ואנחנו, יהודי זכו, במסגרת הזו, לישראל, נדמה לי ב-25 למאי, באותה שנה, 1951, נחתנו בישראל, בהתחלה בשער העלייה וקליטת עולים, אתה יודע, עם פליט כזה. רגע, שאתה אומר נחתנו, הגעתם במטוסים מבגדד? במטוסים מבגדד. אני ציינתי את זה, מזכו לבגדד, הגענו באוטובוסים כאלה, ומבגדד במטוס, מטוסי תובלה, זה לא בוינגים של היום. בשער עלייה, אז דרומית לחיפה שם, קלטו אותנו, ואחרי מספר ימים, נדמה לי 3-4 ימים, ששכבנו שם באיזה אולמות על מזרונים וזה,
הוציאו משפחות ופינו אותם לכל מיני יישובים בארץ. אנחנו כמשפחה של רב, שכל החלום שלו והתפילות שלו היו יכולים לירושלים, כיוונו להגיע לאזור ירושלים. הוא אמר את זה בכל מפגש, בכל זה. הביאו אותנו למעברת קסטל במבואות המערבים של ירושלים, לא רחוק מפה, היום חלק ממבשרת ציון, מי שמכיר. אז הייתה מעברה בנויה בצריפים של פח גלי כזה, אלוהים ישמור, כשהיה יורד גשם כאילו מכים לך על הראש עם פטישים. ובקיץ חום אימים. בקיץ חום אימים, בחורף קור אימים. גרנו מספר חודשים טובים בקסטל, אבל זה לא סיפק את אבא שלי, הוא כל הזמן לחץ להגיע לירושלים עצמה. בירושלים, בדרום ירושלים, מה שהיום נקרא אזור תעשיית תלפיות, על גבול ירדן, איפה שבית צפאפא, שחציו היה ירדני, חציו ישראלי, באזור ההוא היו שתי מעברות. מעברה אחת תלפיות, בפחים כמו בקסטל, ובגלל הביקוש הגדול, הקימו גם את מעברת מקור חיים. בצמוד לתלפיות הקימו מעברת מקור חיים, שהיא הייתה בנויה גם מצריפים, אבל מבת של אוהלים. זאת אומרת, צריף, 4 על 6, משהו כזה לכל משפחה, שזה היה הסלון, חדרי שינה, חדר האורחים, המטבח, האמבטיה, הכל. כן? וזה הייתה מעברת מקור חיים. בתלפיות, שזה נחשב להרבה יותר טוב, וזה לא היה מקום, אז אחרי מספר חודשים פינו אותנו, והעבירו אותנו למעברת מקור חיים, לאחת מהאוהלים האלה שציינתי. בקסטל, הרי הגענו לפה והיה צריך איכשהו לפרנס במשפחה. אני מדבר איתך על משפחה בעד 11 נפשות. אבא שלי, למרות היותו רע וזה, לא הביא שום פרנסה. בהסכם מסחר שהתנסה בהם, ועסק בהם בזאקו, לא היה מה לעשות עם זה פה בארץ. אז הוא נאלץ ללכת לעבוד כפועל במחצבה. אז בקסטל הייתה מחצבה, היום זה כבר שכונת מגורים, כן? ועד שעברנו למעברת מקור חיים, במקור חיים, איכשהו גילו והתוודעו לכך שהוא יכול לתרום בהוראה כמורה לתנ"ך, עבד כמורה לתנ"ך בבית ספר. מספר מילים על הבית ספר במעברה. היינו סך הכל כ5 שנים במעברה, יחד. חצי שנה ועוד 4.5 שנים, עד 1956. החיים במעברה לא היו פשוטים, באמת לא היו פשוטים. אני שוב מזכיר שחשמל לא היה, מים זורמים לא היו, גז לא היה. היו מבשלים עם פרימוסים, לא יודע אם מישהו יודע מה זה היום פרימוס, כן? פתיליות כאלה, ששם היו עושים את החביתה, את הקפה, ושמים את הסיר שבו חיממו מים כדי להתקלח באיזה פינה של האוהל בימים הקרים.
השירותים היו שני תאים של שירותי שדה עם בור כזה, מול כל איזה 20-30 אוהלים כאלה. עכשיו, זה לא נורא, אבל כשיורד גשם, וכשאתה מתעורר לעבודה, וכולם מתעוררים, כן, באותה שעה, לעמוד בתור, להיכנס לשירותים, כן, ושתי ברזיות מים, ליד אותם שירותים, שמהם לקחו בדליים, לתוך הצריפים שלהם, והמשפחות מהם בישלו, מהם שתו, מהם התקלחו, מהם הכל. הקור של החורף והחום של הקיץ השפיעו מאוד. לומר לך את האמת, אתה יודע, שוב, גם כאן אתה יודע, יש אמרה שמהדהדת לי בראש, שאומרת, צרתם של העניים אינה בכך שאין להם, היא בכך שלאחרים יש יותר. שם לאף אחד מסביבנו לא היה יותר. הסתכלת ימינה, ראית אוהל, לא ראית גורד שחקים. הסתכלת שמאלה, ראית עוד אוהל, ראית עוד משפחה במצבך, עוד ילדים שהולכים עם אותם נעליים מרופדות ובבגדים בדיוק כמו שלך. לכן קשה לי שוב גם כאן לומר שאני זוכר את התקופה ההיא כרעה במיוחד. הייתה ילדות שלתוכה נפלנו. אנחנו לא חיינו בקיבוץ, לא ידענו מה זה שירי הלל כאלה או אחרים. הדמויות שלנו, הגיבורים שלנו היו גיבורי תנ"ך ולא טרומפלדור ולא אחרים שלא שמענו בכלל עליהם. איפה למדתם עברית? בית ספר יסודי, אפרופו, היה במעברות גם כן בצריפים כאלה, רק יותר גדולים שבנו אותם במיוחד בכיתות כאלה. וכמובן השיבוץ שלנו בכיתות היה לפי גיל. לא יכולו להתחיל בצורה מסודרת, כן, מגן ואחר כך גן בוגרים וללכת כיתה א' וכיתה ב'. אני כבר הייתי בן 11. אז שובדתי בכיתה ה' או ו', כאשר רוב התוכנית של הלימודים, בשאלה שלך, הייתה סביב לימודי עברית, תנ"ך, קצת חשבון ודברים כאלה. הכל בעברית? הכל בעברית? אני רוצה שתרחיב לי טיפה על המעברה. אני מבין שהיו לא רק מבגדד, כורדיסטן, היו מכל הארצות הגיעו, בליל של שפות. איך הסתדרתם? איפה למדתם עברית בכלל? נקודה מאוד חשובה. כמובן, זה היה ערב רב של עדות שהגיעו מכל הכיוונים. זה היה מרוקאים וקורדים ופרסים ותימנים כל מה שאתה רוצה. וזה היה כור היתוך. אף אחד ממש כור היתוך. עכשיו, הבעיה הייתה כפולה, שרובנו לא ידענו עברית, וחלקנו דיבר אותה שפה אם הוא בא מאותו מקום עם השכנים שלו. אבל אם השכנים שלו היו, כמו שאמרתי, תימנים, התימני לא דיבר קורדית, והקורדי לא דיבר תימנית, וכנ"ל לגבי מרוקאי וכנ"ל לגבי האחרים. זה היה ממש כור היתוך, בכל המובנים, גם מבחינת מנטליות, גם מבחינת התנהגויות, גם מבחינת שפה,
גם מבחינת הרגלי חיים, הכל היה שונה. אבל נחזור לסיפור שלנו. במעברה, כמו שאמרתי, אבי התחיל לעבוד כמורה תנ"ך בבית ספר, אבל בכל זאת, תשמע, משפחה גדולה, והקשיים היו באמת אמיתיים, מבחינת פרנסה, ואני כבן בוגר, הרגשתי שאני צריך לעזור בדרך כלשהי. סיימתי בית ספר יסודי, ואני בגיל 13.5-14, חיפשתי עבודה ומצאתי עבודה בניפוח זכוכית במפעל פיניקיה ברוממה. רוממה זה הקצה השני של העיר, אנחנו במעברת מקור חיים, באזור תעשיית תלפיות של היום, ורוממה זה ביציאה מירושלים, בקצה המערבי שלה. העבודה מתחילה ב7-4, עם הפסקה של חצי שעה באמצע. תחבורה אין. יש מגאולים, צריך ללכת 1.5-2 קילומטר כדי להגיע לתחנה של הזה. עכשיו שוב, בקיץ ניחא, אבל בגשמים, בפוט, אין כבישים, כן? לעשות את הדרך הזו היה בלתי אפשרי. כשהתחלתי כבר לעבוד והשגתי את העבודה, אבא שלי, בכסף שלא היה לו, קנה לי ב-22 לירות, אני זוכר אז, זוג אופניים, שאיתם הייתי עושה את הדרך מהמעברה עד למפעל פיניקיה, מפיניקיה לבית ספר תיכון ערב, מתיכון ערב, אחרי שסיימתי ב10, חזרה למעברה. וסדר היום שלי כילד היה להתעורר ב5:30, להתארגן, ב6 לצאת מהבית, כדי להיות ב7 במפעל פיניקיה, לניפוח זכוכית, לעבוד שם עד 4, ב4 לחזור למרכז העיר, לבית חינוך תיכון ערב, בכיכר ציון, מי שמכיר ברחוב יפו בירושלים, ללמוד שם מ5-10, וב10 אתה יודע, חברים פה שם 10, עוד רבע שעה, עוד לעלות על אופניים, להגיע ב11 הביתה. אמא שלי, למרות כל העייפות וזה, הייתה מחכה לי עם משהו חם לאכול, כי לעבודה לקחתי 2 סנדוויצ'ים של חביתה בתוך פיתה. אפרופו אז, לא היו ביצים, הייתה אבקת ביצים, שהיו מערבבים אותה עם מים, ועושים ממנה חביתות, סנדוויץ' אחד בהצלחה הראשונה, וסנדוויץ' שני בין העבודה לבית ספר, כך שב11 בלילה בעצם אכלתי את הארוחה הראשונה שלי. ככה עד לצבא, לגיוס. הרגשת באותו זמן שהחיים קשים, מרירות, מר גורלי? אפרופו רק אסביר לך, סיימתי בית ספר יסודי, עד היו תעודות, קרטון כזה, כמו תעודה, לא... שהיו שם עד 3-4 מקצועות האלה שציינתי, רשום עליהם וזה. הייתה לי תעודה מצוינת, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, הכל. רק למטה הייתה הערה, כן? הרמה התחלת כיתה ה'. כי בכל זאת, אי אפשר להשאיר אותי עד גיל 18 בכיתה ח'. סיימתי לפי הגיל, בית ספר יסודי, יותר לחיים, זו התעודה, והיה שם הערה וזה תלמיד טוב וזה וזה, ובין השאר כתוב רמת הלימודים, כך וכך, כיתה ה', אמר כיתה ה', אני לא זוכר בדיוק,
אבל רציתי ללמוד בתיכון. תיכון יום, אין שום סיכוי שיקבלו אותי גם מבחינת רמה, ובית מבחינת הלוקסוס הזה, אני יכול ללמוד בכיתה בבית ספר תיכון יום, אני צריך לעבוד, לעזור. אז באתי לתיכון ערב. אגב, שהנחה אותי, אז עזר לי, בן דוד שלמד עם דוד ישראלי ז"ל, שנהרג במלחמת יום הכיפורים, כסגנו של בן שוהם. באתי לשם, כמובן אין טלפונים, ודאי לא פלאפונים, שום דבר. באתי, עמדתי וזה, מה... מישהו שאל אותי שם מי, אמרתי אני רוצה להירשם לספר זה, טוב. אומר פה זה המנהל, משה הילמן, בחור מקסים אבל קשוח. באתי אליו, הוא הושיב אותי בחדר מורים, ואז גם שם לא היה הלוקסוס הזה של חדר מנהל נפרד וחדר, המורים ישבו, עשו להם קפה בהפסקות, המנהל יושב ואני יושב מולו. נותן לו את התעודה והוא קורא את התעודה ומסתכל, הוא אומר, סוף סוף מגיע אלינו תלמיד מעולה. עכשיו אני כולי חיוור, כי תלמיד מעולה, כן, תכף ידעתי שיגיע להערה שהרמה היא התחלת כיתה ה', כן, ופתאום ראיתי שפניו זעפו, לקח את הקרטון הזה והעיף אותו אליי, אומר לך תלמד עוד 3-4 שנים ותבוא להירשם. עכשיו אני, תשמע, בכל זאת, אמנם בין 13.5-14, אבל ילד, זה כל כך פגע בי, ועוד ליד כל המורים וזה, בכיתי, פשוט קמתי והשארתי את הקרטון, לא יודע, נפל שם איפשהו של התעודה, ויצאתי החוצה בבכי. יצא אחריי מורה אחד, שלימים ידעתי שהוא מורה למתמטיקה, מיכאל לב, תפס אותי, הרגיע אותי, חיבק אותי, הביא לי את התעודה שנפלה שם, ורחם עליי, אומר לי, תשמע, תירגע, אני אדבר עם המנהל, תבוא בעוד שבוע לכאן, ביום זה וזה, יום חמישי בערב, תבוא אליי, ואני עד אז אדבר עם המנהל, בלי התפרצויות, בלי ויכוחים, בלי להוציא הגה, תשאיר לי לדבר איתו. הודיתי לו כמובן, לקחתי את התעודה שלי, אחרי שבוע חזרתי כמובן, חיכיתי את זה, עד שהגיע מיכאל לב הזה, זיהיתי אותו, ניגשתי אליו, אמרתי לו אני וזה, להזכיר לו, זוכר. הכניסתי למשה הילמן, למנהל, עוד מעט הוא כזה זועב מצד אחד, מצד שני ראיתי שהוא קצת יותר מרוכך, אומר תשמע בחור, אני לא יודע למה, אבל יש לך סניגור טוב, והוא נחשב מיכאל לב לאחד המורים המעולים בבית ספר, ואני מוכן לתת לך הזדמנות, אתה תלמד בכיתה חמישית, אבל לא תלמיד מן המניין. אם עד סוף השנה תשלים את הפער עם הכיתה, תמשיך הלאה. אם לא, תעזוב. ברירת מחדל הייתה להנהן בראש. הוא בטח חשב לעצמו שאני לומד בערב, יש לי את כל היום לשבת וללמוד, ואני, כן, במעברה שתבין, שמה שום תאורה, היינו חיים על נרות ופנסי
נפט כאלה, כן? בשעה 11 בלילה, אחרי שאני מגיע מהלימודים, אני יושב להכין שיעורים, כי אני צריך לקום ב5:30 בבוקר. אבל המציאות הייתה אחרת. הלכתי לעבוד, למדתי, אבל עשיתי את כל המאמצים. שישי שבת כמעט כל היום הייתי הולך לבניין ימקה בירושלים, שזה היה לא רחוק ליד קינג דויד, לא רחוק מהמעברה, והייתי לומד שמה, כי שם היה אור, ולא היה קר או חם, כמו, תלוי בעונה, כמו באוהל. והתאמצתי, ותודה להם, בסוף השנה, העמיד אותי על כיסא, שתבין, אותו מנהל, אם מישהו היה שם רגל על כיסא, היה שובר לו את הרגל. העמיד אותי וסיפר את כל הסיפור שלי, ואמר, מעכשיו הוא חלק מאיתנו, וכך המשכתי ללמוד בתיכון ערב עד לצבא. נחום, אני רוצה לשאול אותך, אתה ילד בגיל 13, 14, 10, 14, מה היו משחקי הילדות שלך, אם היו בכלל? אנחנו בעיר, בגילאים האלה, יש ג'ולות, עפיפונים, משחקי חברה, חמור ארוך, מה אתם עשיתם שם? ראשית, לא היה זמן לזה. כל המשחקים האלה היו רק במינון של 5% לעומת מהילדות רגילה. סתם דוגמה, הסיפור על כדורגל מלא סמרטוטים, גם אצלנו היה. אבל היינו עושים את זה אולי חצי שעה, שעה בשבוע. הבילוי הכי רציני היה, דוגמה, ללכת פעם בכמה לקולנוע, לסרט בקולנוע שנקרא סמדר במושבה גרמנית בירושלים, כי שם היו 2 סרטים בכרטיס אחד. ואחרי זה לקנות איזה סנדוויץ' משהו באיזשהו מקום. הילדות הייתה, אבל היא הייתה ממוסגרת בתנאים שהיו במעברה. אני רוצה לומר לך, אפרופו, החברות הכי אמיתית, הכי חזקה, הכי שורשית, נוצרת בעיתות מצוקה. להבדיל, כן? אני אזכור כל אחד שלחם איתי בעיר סואט, שנגיע לשם, כן? באותו יום ארור הזה, במשך 10 שעות של לחימה, בעיר השלישית בגודלה במצרים, איבדנו כל כך הרבה חברים, אבל אלה שחיים, אזכור אותם עד נשארת דפי האחרונה. להבדיל, גם בילדות הזו, במצוקה שהייתה לכולנו, והדגשתי את זה, לכולנו, זה לא שנחום היה במצוקה. כל הילדים, אותם שעות הבודדות שהיה לנו, היו אחרים שלא עבדו, וזה היה להם יותר זמן, אבל בסך הכל השתעשענו ושיחקנו רק במינון אחר לגמרי ממה שהיום מדמיינים לעצמם, חוגים, זמנים פה, מגרשי משחקים, באטרקציות. לא היה בלקסיקון, לא היה בלוח זמנים, לא היה בהישג יד של אף אחד כמעט שם. זה לשאלה. אז כמו שאמרתי, אחרי סיום תיכון, בנובמבר 1958, ממש בסוף 58, התגייסתי לצה"ל. התגייסתי יחד עם חבורה של אותם חברי ילדות מהמעברה שהיו בגילי, ופינטטנו ללכת לקורס טיס, ללכת לצנחנים, ללכת לפה, ללכת לשם. אבל בתל השומר היה מה שנקרא בסיס קליטה ומיון,
שוק עבדים כזה, היו שמים אותנו על אמפי כזה וכל פעם מקריאים שמות לפה לפה לפה, מעלים אותנו על משאית ושולחים. מצאתי את עצמי יום אחד על אחת המשאיות בלי אף חבר מהשכונה, מהמעברה, מהילדות. שכחתי לומר, אולי חשוב לציין, אחרי המעברה ב-1956, בשני משפטים עברנו לשיכון עמידר בקטמון ו'. היו קטמונים שנקראו מא' עד ט' של שיכונים שנבנו על ידי חברת בנייה ממשלתית עמידר כדי לפנות את המעברות של ירושלים לתוכם. ב-56 עברנו, המשפחה שלי, בת 11 נפשות, לדירת 2 חדרים, בשיכון בקטמון ו', והרגשנו כמו בהילטון. יש מים זורמים, יש חשמל. יציבים, דלתות, חלונות, מים, חשמל, כן, גז. זה היה עולם אחר לגמרי. ושם בעצם הרבה לא הספקתי, שנה וחצי, שנתיים. אגב, שם גרו הוריי עד יומם האחרון, באותה דירה. אנחנו הילדים, כל אחד שהתחתן ובנה למשפחה, בדרך כזו או אחרת, הלך לגור בדירה כזו או אחרת, קנה לימים או שכר, אבל הם נשארו שם ממש עד יום האחרון. אני מזכיר לך, אתה מוצא את עצמך על המשאית לאן? לא יודע לאן, הורידו אותנו והסבירו לנו שאנחנו נמצאים במחנה חסה בגדוד 82 של חטיבה 7, שהגדוד הסדיר היחידי שלה אז, ומה זה שאלות, מה זה 82, מה זה חטיבה 7, הבנו שזה שריון. מה זה שריון? טנקים של אז, שרמנים וזה. אבל התבשרנו שאנחנו פלוגה ייחודית, שזה אומר, אנחנו הולכים לקלוט טנק חדש, שנקרא צנטוריון, טנק בריטי, שכבר היה במשטר, מי שמכיר את חצה, בין המפקדה לפלוגה א' וזה, היה מגרש ענק, שבו כבר הטנקים היו שם, הפלוגה הראשונה של צנטוריונים, מכוסים בברזנטים שחלילה מישהו לא יראה אותם וידליף, כן? והמ"פ שקלט אותם והלך ללמוד אותם קודם עם צוות המדריכים היה לימים האלוף אז רב סרן שמולי גורודיש. הסגן שלו היה גבי אמיר, המ"מים היו מדליה, נתקה ניר, גבעון אחד, לא זוכר, והם היו אמורים להעביר לנו את המחדור הזה, ולפני כן הביאו אותנו לשם לשבוע או 10 ימים, אחר כך אמרו לנו אנחנו עוברים לבד 4 בצריפין לעבור טירונות חיר, וחזרנו שוב ל-82 לעבור מקצועות, צוות פלוגה, צוות מחלקה ופלוגה. שתבין, הצנטוריון הזה והפלוגה הזו היו כל כך אטרקציה, שבן גוריון הגיע בתרגיל פלוגתי שלנו בשטחי 302, הגיע להיות נוכח.
המ"מ שלי בפלוגה היה כספי דוד, היום סגן אלוף, הוא סמח"ט גם בשריון, נלחם ביום הכיפורים ברמת הגולן, אדם מקסים, מקצועי, באמת ממוקד מטרה, חבל על הזמן. ואחרי שסיימנו את רגע, אני רוצה לשאול אותך משהו. אנחנו מדברים על שנת 58-9. 9 כבר. 9. כן, 8 חודש. מבצע סיני 1956. עוד הייתי בתיכון. נכון, אבל מבצע סיני בעצם הפך את חיל השריון למה שהוא. הפך אותו, יום השריון זה ב-29 לאוקטובר, לציון הקרב השריון הגדול. מה הרגשתם שאתם נמצאים בחיל יוקרתי? עזוב רגע קורס טייס. או שאז עוד לא הבנתם את המשמעות של העוצמה של השריון. ביושר אומר לך, לא הרגשנו שום דבר, לא ידענו מה זה. כשאני אומר לא ידענו, אני מדבר על נקודת דעות אישית שלי, אבל אני חושב שהבנתי גם מה הרגישו האחרים, כי בסך הכל היינו באותה קלחת. השם גורדי שהדהד אצל החיילים, הוא היה אדם קשוח, מקצוען, בלי פשרות, באמת. עשו לו עוול בזה שציירו אותו רק כאדם קשוח וזה, רק את השנייה שבו. אבל הוא היה לוחם במדרגה ראשונה. איש מקצוע, דייקן, נאה דורש, נאה מקיים. הוא כמ"פ. אנשים לא מבינים מה המשמעות. היינו בפלוגה, בסדרה פלוגתית דוגמה. ישנים באוהלים, אוהלי סיירים כאלה. מוציאים את הראש ב5:30, 5:45, השכמה. רק מוציאים את הראש, רואים את הרגליים של שמולי גורודיש, כבר עומד לבוש מצופצח, לראות את אנשי הפלוגה יוצאים למסדר בוקר. לא מ"מ, לא שמו מ"פ, המ"פ בעצמו בכבודו, וכמובן שהמ"פ שמה, אז גם כל האחרים נמצאים שם. אז מבחינת זו, אני כאחד שחי מה שנקרא במסגרת הזו ששמולי גורדיש ירד לרזולוציה כזו של רמת החייל, הכיר כל אחד, ידע מי טוב, מי בינוני, מי פחות טוב, גער באלה שעשו דברים פחות טובים, שיבח את אלה שהצליחו יותר. אני אומר לך, נעשה לו עוול, בזה שיצא לו רק הדימוי השלילי. לכולנו הרי יש תכונות כאלה או אחרות, יש יתרונות, יש גם חסרונות, אבל של האיזון צריך להזכיר הכל. אז נחזור לנושא של הפלוגה. עברנו את הצבא, מה שנקרא אימון צוות מחלקה פלוגה, ואותו מ"מ שלי דוד כספי בא אליי, קרא לי ואומר לי, נחום, אתה הולך לקורס, אני המלצתי עליך ללכת לקורס מט"קים, מפקדי טנקים. כן, לא, הלכתי לקורס מפקדי טנקים. אגב, באותה תקופה שאני הייתי, תראו אולי דבר ששווה משפט להזכיר, המג"ד היה מנחם מירון מנדי, מה שנקרא, וסגנו היה קלמן מגן. קלמן מגן היה צנחן במקורו, הוא באחד הצניחות נפגע בגב או משהו, כבר לא יכל לצנוח, אז הוא עבר לשריון, עשה הסבה, הוא היה סגן של מנדי. אבל הוא, באופיו, בנשמתו, הוא עד היה עוד חירניק כזה. עד הייתה תחרות
שנקרא קרב 5. לא יודע אם בזמנך היה מסלול מכשולים וקרב 5. השיא של מסלול מכשולים היה 8 דקות או משהו כזה, והוא החליט להתחרות פעם ראשונה שיחידת שריון מתחרה בקרב 5 במסלול מכשולים, כי אלה היו מקצועות שתפורים על כל החי"רניקים, צנחנים, גולני, גבעתי, נחל, סיירת מטכ"ל, you name it. אנחנו לא ידענו, יום אחד קראו לי, היה לי כושר הרי תוך כדי האימונים וחי"ר, וזה גילו שאני בעל כושר טוב. דוד כספי אומר לי, קוראים לך המ"מ שלי, לגורדיש, ואחר כך למנדי, למג"ד, יושב שם קלמן מגן, שפעם ראשונה פוגשים אותו, והיה קצין סגן בשם אלפנדרי. קלמן אומר, נתן רקע על קרב 5, וזה הרבה לא הבנתי, כי הייתי אטום, קוראים לי לשם, אף אחד לא יודע להסביר לי מה, למה, ואומר לי, אתה ראש הקבוצה ומפקד הקבוצה אלפנדרי, הסגן הזה. כל מה שתצטרכו תפנו ללשכה שלנו, כאילו לשכת מג"ד, מקימים קבוצת קרב 5 ומתחילים להתאמן תחרות בעוד כמה חודשים. קיצור, אני אקצר, איך בוחרים, לקחו את כל הפלוגה שלנו, קלמן ואמר, רצים. בסך הכל היינו צריכים 8 עם עוד 2 רזרבה שעם אחת, 10 איש, 10 שהאחרונים שלא ייפלו, כן? הם יהיו הקבוצה. לא הייתה תחרות, לא הייתה דרך הבחירה של הנבחרת. וכך היה. לקצר, הייתי אלוף צה"ל במסלול מכשולים, והקבוצה שלנו הייתה תפסה אליפות צה"ל בקרב 5 מספר פעמים, ואנחנו שריונאים, כן? לא צח"ל, לא נחל, לא צנחנים ולא סיירת מטכ"ל. באמת נדיר. כן. קורס מט"קים? חזרתי לנושא הזה, שקורס מט"קים, הלכתי לקורס מט"קים, איפה היה? בג'וליס? כן, בג'וליס. מפקד הקורס היה ששון. אחרי קורס מט"קים שלחו אותי לקורס קצינים. קורס קצינים אז היה בסירקין, בה"ד 1, חופי, יצחק חופי, אלוף משנה, היה מפקד הבה"ד. הייתי חניך מצטיין שם. אגב, המ"מים שלי היו אחד דהן, אחד סרן, וסגן חסדה יעקב, ואחרי זה קק"ש, וסיימתי קק"ש בבית ספר לשריון שוב, וחזרתי ל-82, השלמתי כמה חודשים שם, כי היה צריך אז, מרגע שאתה מסיים קורס קצינים, להשלים שנה, בגלל שהיינו מחזור ארוך יחסית, אוקיי? חתמתי מספר חודשים, השלמתי והשתחררתי מצה"ל, קיבלתי סגן, ויומיים אחרי זה קיבלתי זה והביתה. קצת חוויות זכורות לך איזה חוויות מהתקופה שהיית מ"מ צעיר? תראה, כמ"מ, מודע שאני זוכר למשל, אחד כמו גלני היה אצלי חניך,
איפה השדה היה של קק"ש? 302? 302. תראה, אז כבר היו שתי פלוגות צנטוריונים, היינו בפלוגת צנטוריונים, שהמ"פים כבר היו נת קניר וגבעון, נדמה לי, וכמ"מ עשינו אימונים, הייתי אומר אחד לאחד, על פי התורה והמסגרת שהכתיב שמולי גורדיש כשהיה מ"פ. בשתי סיבות, א', גדלנו על זה, ושתיים, כבר מנחם מנדי עזב, והחליף אותו שמולי גורדיש, כי הוא הלך כרב סרן להביא את הצנטוריון, עם הבטחה שיבוא יעביר מחזור 2, ואחר כך התמנה למג"ד 82. זאת אומרת, התורה, המינון, הקצב, המסגרות, היו מוכתבות כמעט מלמעלה. וטוב שכך, אגב. כך שאחזור לשחרור, השתחררתי, כמו כל בחור טוב, נרשמתי לאוניברסיטה העברית בירושלים, התחלתי ללמוד לתוארי BA מדע המדינה וכלכלה, התחתנתי, עבדתי ביום בדואר מכס חבילות במשרד האוצר, אבל במחלקת המכס, ובערבים הדרכתי בבית נוער בעמק רפאים, במושבה גרמנית שם. כך שגם כאן הקצב היה מטורף. ללמוד באוניברסיטה שני תוארי BA במקביל, ולעבוד בשתי עבודות, ביום ובערב. אני חייב להזכיר, אתה היית ילד בן 11 שעלה לארץ, בלי מילה אחת בעברית, ובגיל 21-2 אתה כבר באוניברסיטה. נכון. היה בידי חיידק, כאילו להוכיח, לא שמישהו דרש, אלא לעצמי, שגם אני מסוגל. אז מה אם לא גדלתי בקיבוץ? אז מה אם לא גדלתי בתנועת נוער כזו או אחרת? אני יכול. אבל זה לא פשוט להשלים את כל הפערים האלה. בכל זאת, זה פערים אדירים. אז אני אומר לך שעשיתי את התוארים בציונים מעולים, שני תוארי BA, אבל השמחה נקטעה באיזשהו שלב, כי ביוני 66, משהו כזה, נתיב לימים אלוף ראש אכ"א, אוקיי? היה אז קצין שלישות של טלי, שהיה מפקד גייסות שריון. התקשר והזמין אותי לרעיון עם האלוף. הגעתי אליו, אני שואל שם בהמתנה, כן? אני רואה איזה מספר קצינים, 6, 7, 8 קצינים, כולם סגנים, סרנים, מה הסיפור? שולחים משלחת ללמוד טנק באנגליה, כל מיני דברים, חצאי דברים. טוב. הגעתי, נכנסתי לרעיון, המפקד אומר לי, מה שלומך נחום, בסדר? אגב, טליג היה עד מבקר הרבה בגדוד 82, אז הוא ידע את הרקע שלי, כן? ושאני מפלוגת צנטוריונים הראשונה, וזה. אומר לי, תשמע, אני רוצה שתחזור לשירות, תחזור, תסע לאנגליה,
להשתלמות שם בבובינגטון וללרוס, שם שני בתי ספר ידועים של השריון הבריטי, תקבל סרן, ומה דעתך? אמרתי לו המפקד, אני בין שנה שנייה לשלישית באוניברסיטה, אני לומד כלכלה ומדע המדינה. לא מזמן התחתנתי, נולד בני הבכור. אני בן שרף, עוד יומיים שלושה עושים לו פדיון. אני עובד, הסברתי לו, איפה אני עובד? זה פשוט קוטע לי את החיים, זה תפנית של 180 מעלות. אומר, ואם תחתום עוד שנה, אני מבטיח לך שאני אתן לך להשלים את התוארי BA על חשבון הצבא. זאת אומרת, חופשה מהצבא, משכורת, כן? שתוכל להשלים אותה. אמרתי לו, תשמע, אני חייב להתייעץ עם אשתי, אני לא יודע, הפתעת אותי, וזה מבחינתי שינוי כיוון דרסטי. הוא אומר לי, טוב, יש לך יום יומיים, תחזור אליי. יצאתי, מראש אמרתי, טוב שנחלטתי מהמצב הזה, כן? אני הודיע לנתיב משפט אחד ונגמור עם זה. נכנסו כל השאר, היה שם בין השאר אגב אמיר יופה ואחרים, אני זוכר כי דמיר הכרתי גם צנטורונים, הוא, סטולר וישראל קופר וזה, עשו גם הסבה לצנטורונים. הודעתי לנתיב שלא מסתדר לי פה שם, לא נגמר ככה. רעיון שני, בקיצור, נשברתי וחתמתי ונסעתי באוקטובר 66 לבובינגטון וללרוס, למדתי שם, חזרנו. כשאתה אומר נסעתי, זה נסענו המשפחה? לא, אתה לבד? לכמה זמן? עזבתי את האישה עם הילד, המזל שיש לנו משפחה תומכת, והגענו לא רחוק מההורים, ממש בקטמונים, שרנו דירה קטנה לידם. אז הם עזרו לה, והיא הייתה, כשילדה בת 21, כמה זמן הייתה ההשתלמות הזאת באנגליה? 3.5-4 חודשים. זה לא מעט. לא. חזרתי, הייתי סמ"פ תקופה קצרה מאוד, אחר כך קיבלתי פלוגה ב-82, כן? 82 היה אז גדוד הסדיר היחידי? אז היה גדוד הסדיר היחידי, היה גם 52 אבל ב-14. הייתי מ"פ, ואז באה מלחמת ששת הימים. היו אלה ימי כוננות באווירת צו מלחמה. הפלוגה המבצעית שאורגנה לי ב-82 הייתה מצוותים שהיו על סף השחרור, ואליהם מספר צוותים, חברו מספר צוותי מדריכים, סך הכל פלוגה באיכות טובה מאוד. היינו בימים המתוחים האלה בכוננויות, ובשלב מסוים נקראנו לקבוצות פקודות, והתוכנית בגדול הייתה שאוגדה 84 של האלוף טל, אוקיי, היא שתלך לכיוון רפיח ו-520 בפיקוד של סלע, תלך לכיוון דיר בלח וח'אן יונס וכו'.
אנחנו בשלב מסוים כפלוגה הוכפפנו לגדוד 113 של אריה ויינברג במסגרת 520, היינו ת"פ שלהם בשלב מסוים, ובסופו של דבר 520 שבמסגרתה פעל גדוד 113 הזה, כן, נכנסה מאזור ניצנה לכיוון אבו עגלה, מעבר הדייקה, משם עד ביר חסנה ולמיתלה, מהמיתלה לדרומה שם לכיוון, אפילו חלק הגיעו עד הסודן. זהו, סיימת את הקטע הזה? עוד לא. בתום הקרבות ישבנו, אני כמ"פ ויוסי פלד, האלוף לימים, כן, כמ"פ חרמש, ככוח גבעון בגזרת טסה, באמצע יולי 67, הוקם גדוד 53 במסגרת חטיבה 7, כשמפקדו היה אז סגן אלוף איציק בן שוהם ז"ל. גורדיש העביר אותי כפלוגה מבצעית לגדוד הזה, אז חטיבה 7 עמדה לעלות לרמת הגולן, ואני כפלוגה מבצעית בגדוד 53 ישבתי בחושניה, ואיציק בן שוהם ושאר הסגל עסקו בארגון שתי הפלוגות טנקים האחרות בפלוגת החרמש. היינו שם נדמה לי עד איפשהו באוגוסט 60, לא, סליחה, פברואר 68, ירדתי לפקד על מדור התמחות טנקים במא 500, אחרי זה, כשסיימתי ב-1969, קיבלתי חופשה של 10 חודשים, ללכת להשלים את תוארי ה-BA שהובטח לי על ידי האלוף טל כשגייס אותי. מיד אחרי זה, אני מדבר על בסוף 70-71, הגעתי כסמג"ד לגדוד 79 של לפידות, וב-1972 ממש בהתחלה הייתי מג"ד 52 בגזרה הדרומית של המיתלה, בעיקר התעסוקה הייתה מבצעית ואימונים, לא משהו מיוחד. אחרי זה מפברואר בעצם הגעתי לא פברואר, אולי קצת לפני כן, אני לא זוכר, הגעתי לבלי 750 או עד מה 500 נדמה לי, כמדר בשגרה, ובמינוי חירום הייתי מפקד גדוד הסדיר של החטיבה שמספרו היה 433, ושאיתו בעצם נכנסתי למלחמה, וההמשך יפורט בהמשך הרעיון. זו הייתה תקופה מאוד מאוד יעילה מבחינת מה 500, אימנו עשרות גדודים, מספר חטיבות, ואפילו ביצענו 2 תרגילים אוגדתיים לאוגדה 36 שרפול ולאוגדה 143 של אריק ממש לפני המלחמה. מלחמת יום הכיפורים תפסה אותנו כמו את כל צה"ל עם עליות וירידות מבחינת כוננות
כן תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה, כן יצאו לחופש, לא יצאו לחופש. בכל אופן, אנחנו הסדירים הוקפנו ונשארנו בבסיס בכוננות, כשנודע בוודאות שהולכת להיות מלחמה, וזה היה בלילה שבין שישי לכיפור, ערב כיפור לכיפור, ועם שחר נודע, אני קיבלתי הוראה להתארגן עם כל הטנקים שהיו באימונים, לארגן אותם עד כמה שאפשר, מה שנקרא לתקן ריג'קטים שהיו ידועים, לחמש אותם ולצאת על שרשראות לכיוון דרום. מי היו אנשי הצוות של מה היה מורכב מאנשי חטיבה 500? זה היה היתרון של הגדוד, שמבחינת אנשי הצוות רובם היו מדריכים. זאת אומרת, אם מפקד נפגע היה טען קשר שגם הוא היה בהכשרה שלו כבר מפקד טנק, כך שהחליף אותו בעצם אחד שיודע מה הוא עושה, ולא כמו במסגרת רגילה, אם מפקד נפגע צריך להביא במקומו מפקד. פה התחלופה הפנימית אפשרה המון גמישויות מבחינת יכולת תפקוד של הגדוד, כך שהמדריכים לא רק מבחינה מקצועית היו טובים, אלא מבחינת שיתוף פעולה הדדי, כן? ובמקרה של פגיעה, פצע או הרג, כן? של איש צוות, היה מי שהחליף את הנפגע מבחינה מקצועית ברמה לא פחות טובה מאשר הקודם. גדוד זה 3 פלוגות, זה סך הכל כ100 אנשי צוות, היו ב-500... היו 3 פלוגות בפלוגת חרמש על זחלמים. אז עוד אפילו יותר. 3 פלוגות, עד המספרים, עד היה פלוגות של 11, 3 מחלקות, כל מחלקה 3 טנקים. זה כמות גדולה. מ"פ, שמו מ"פ, כן. ועד יצאנו על שרשראות, ישר בואכה על ציר הצפוני, אוקיי, דרך אל-עריש, עזה, אוקיי, עזה, אל-עריש, רפיח, אל-עריש, בואכה בלוזה. אתם מגיעים לבלוזה? אנחנו מגיעים לבלוזה, ננסה לברר עם הקמן החטיבתי ומפקד פלוגת הסיור הרב יוסי סיידון ז"ל, מה קורה. אף אחד לא יכול להגיד לי בבירור מי נגד מי, איפה בדיוק הפרונט של האויב. נאמר לי שכל מה שבלפנים זה אויב, והמצב הוא קצת בכאוס, לא בדיוק ברור מי נגד מי, אבל רד לגזרה הזו וזו, והפקודה שקיבלתי, הכוונה לגזרה מרכזית, מול העיר אסמאעיליה שמה, ושם תשתלב בלחימה. בקרבות הבלימה, בסך הכל נלחמנו, אני נלחמתי בשתי הגזרות האלה מול אסמאעיליה העיר, ומול גשר פירדן צפונית לאסמאעיליה על התעלה, איזה 6-8 קילומטר. למזלי, הכרתי את האזור ההוא מעולה. משתי התקופות של כור הגבעון, ששם על כל גבעה וחולית, כן, עלינו, תרגלנו, נלחמנו, ובתקופה של 79, שגם גדוד של לפידות, ישב בגזרת טסה מול אסמאעיליה, ובגזרתו היה מגשר פירדן ודרומה עד אגם המר.
השתתפנו, אני לא אעריך פה בקרבות הבלימה, אני רק אספר שבגלל הכאוס שהיה, ובעיקר בשמיני לאוקטובר בהתקפת הנגד הידועה, אוקיי? אגב, שני קרבות הוזכרו בכאב במלחמת יום הכיפורים בגזרה הדרומית. אחד היה השמיני באוקטובר, והקרב השני בסואץ שנגיע אליו, בעיר סואץ. בשמיני באוקטובר אני הייתי על ציר אסמאעיליה, אוקיי? מול אסמאעיליה. הגעתי עד קילומטר 200 מקו המים, אוקיי? תוך כדי זה השמדנו באמת המון חיר, הרבה טנקים, והייתה אווירה, אבל מה, אני לא ידעתי כמג"ד שאני יצרתי כאין מובלעת פנימה. אגב אריה בסקירה שלו מציין את זה, ואפילו נאמר לי מהאוגדה, אוקיי, שלהיזהר על האגפים כי שלא יסגרו עליי. בחמוטל שהיה דרומית ומזרחית לנו, התנהל קרב שלא הלך טוב. הניסיונות התקיפה כשלו, דן ספיר, אחד המג"דים של החטיבה, נהרג, ואמיר יופי שולב לאותו קרב, ואני קיבלתי פקודה לעצור, לסגת אחורה, אני מדבר איתך על 8 קילומטר, 8 קילומטר בבלימה, לדחוף את האויב ולהתקדם, זה היה המון מאמץ, המון כוח, המון נפגעים, אבל נאמר לחזור ולחפות ולעזור בנושא חמוטל. ולמרות כל זה, חמוטל לא נפלה, זה היה יעד מבחינת המצרים שהחזיקו בו, והוא אגב נשאר כמובלעת עד הסוף. לא הצליחו כל הניסיונות לתקוף את חמוטל, שלא לדבר על האבדות שהיו שם. אני השתלבתי בעסק הזה, ובסופו של דבר נגמרה התקפת הנגד בינתיים, היום עבר, השעות עברו, והתקפת הנגד נגמרה, אבל לצערנו באובדן של הרבה כוחות, ולא יודע במילה כישלון מתאימה, אבל... לא להתבייש, זה מה שנקרא התקפת הנגד של האוגדה של ברנט שלא צלחה. אז זהו, היא לא צלחה, נגיד ככה. גם ציפור היה מלחמת גנרלים, אמרו לאריק לעשות את זה, אמרו לברן לעשות את ההוא, כי בסך הכל מה היו שם? היו שתי אוגדות של אריק ושל ברן, וכוח ססון שזה כן אוגדה, כן? וכל כוח שיצא ממקום מסוים הוא השאיר חלל, שאם לא היו סוגרים אותו, האויב שזרם במסות ענקיות ידע לנצל את הפרצות האלה. אל תשכח שהמצרים צלחו עם 1,000 טנקים, עם 100,000 לוחמים בשתי הארמיות, כן? ובגיבוי של 2,400 קני ארטילריה, זה מסות שלא תופסים אותם. לכן אני מתוסכל מהימים האלה, אני אומר, מה סודהם לעומת מה שעושה לנו ארגון טרור, וזה בספר שהוא עושה לנו היום. אני רוצה לשאול אותך משהו. רוב המלחמה שעשיתם בקרבות הבלימה, זה היה מלחמה של שריון מול שריון, כמו שאנחנו למדנו, שבש מה שנקרא, או שזה היה בעצם מגננות נגד הטילים, על הסגרים, ומה ידעתם על הסגרים? אני רוצה לומר לך, שבניגוד לצה"ל, שלא לומד מהלקחים, הצבא המצרי למד טוב מאוד את לקחי המלחמות שלו. לכן, במלחמת יום הכיפורים, הכניס חיר רווי בטילי נ"ט. הסגרים המפורסמים. הסגרים המפורסמים ב-RPG.
עכשיו, כשעל כל תלולית, מימין ומשמאל, טנקים, מחפשים שדה קרב, מתמרנים, אתה יושב, רעש מנועים, אוקיי, ירי שלהם אליך, שלך אליהם, אתה לא עשו פה לחפש חירניק מימין ומשמאל, אבל כשאותו חירניק מצרי עם RPG יושב לך באגף, מכניס לך טיל, זה אין אפס, טנק הזה הלך. הדבר השני שהם למדו, אוקיי, שנגד חיל האוויר שלנו, חיל האוויר המצרי לא יכול להתמודד. אז על הגדה המערבית של תעלת סואץ הקימו ככל על פני הים בסיסי טילי קרקע אוויר, שלמטוס שלנו לא היה סיכוי לצאת מזה, הזדנבו בו. והדבר השלישי, אימנו גדודי קומנדו, כן? בעיקר לפשיטות על אותם חניוני טנקים, שכשאתה אחרי יום לחימה, כן? שאתה מתחיל אותו עם 30 טנקים וגומר אותו עם 10, השאר גרועים, חלקם מתוקנים ומוחדרים לקשרות, חלקם יוצאים מכלל פעולה, אתה מתרכז ועושה חניון טנקים, כאין מעגל אינדיאני כזה, אוקיי? עם הקנים החוצה, עם תשמועים בחוץ, כדי להכניס את כל הדרגים לתוך החניון, ולחדש תחמושת, אספקה, למלא דלק, ולהתארגן ליום הלחימה הבא. כשאתה עושה את כל זה, אתה בשיא החולשה שלך. אתה לא רק מותש מכל היום. אם אתה לא עושה כלום, אתה תוך 10 דקות נרדם. אם אתה עובד, אתה ממשיך להיות עסוק באותם רעשים, בכל זאת להחליף בגדים, להוציא, פלטות, להרים, להוריד. אף אחד לא שומע את אותם אנשי הקומנדו שמאומנים להסתנן ולפשוט על חניונים כאלה. אני פעמיים פשטו עליי גדודי קומנדו. פעם בחניון בבלימה, פעם שנייה על ג'ניפה מעבר לתעלה. בכל אופן, ביום לחימה אחד, אני מספר לך רק, אפרופו ערבות הדדית וזה, ביום לחימה מסוים, אנחנו על עמדות אש, אוקיי? כבר אחרי הרוגים ונפגעים ופצוע נשאר בטנק שנתקע בעמדת אש. הוריתי לסמג"ד שלי אז יאיר יחדיו, כן, לטפל בו עם כוחות פינוי, מה שתאגד וזה, הלכו לשם, נפגע כלי, שלח עוד כלי נפגע. בקיצור, הפינוי שלו עלה 10 הרוגים ו7 פצועים באותו יום. אז תגיד לי אם זה במאזן, אוקיי? של 1 ל-1, זה טיפשות, 10 הרוגים, 7 פצועים של פצוע אחד. אבל אם אתה מסתכל יותר עמוק, אוקיי? אני חושב שזה היה שווה גם אם היו 20 הרוגים ו70 פצועים, כי הלקח שנלמד משם זה שלנו יש, אנחנו קרבים אחד לשני, לא מפקירים, זה שאנחנו לא מפקירים פצוע בעמדה, ולא חשוב מה יהיה המחיר, כי אם אתה מתחיל לשקול זה מול מחיר, אז כל אלה שנפגעים, כל אלה שנשבים, כל אלה שנשארים מאחורי קווי האויב, הלך עליהם. אז זה רק דוגמה, אבל כך נהגנו בקרבות הבלימה. קרבות הבלימה לשאלה שלך, אם נלחמנו נגד טנקים, כי היו המון טנקים, אבל הבעיות הלא פחות קשות, היו עם אותם חירניקים, ועם סגרים שלהם, והרפיג'ים שלהם, שרצו כמעט על כל תלולית ומאחורי כל שוחה.
בתוך אותן חוליות המדבר בגדה שלנו, אני מתכוון, בגדה המזרחית. אני רוצה לשאול אותך, בתחושה שלך הרגשת איזושהי עזרת ארטילריה וחיל אוויר? באותם הקרבות של הבלימה? אני רוצה לומר לך שאני כמג"ד, לאורך כל המלחמה, אם הרגשתי חיל האוויר, זה היה חיל האוויר המצרי, שתקף אותנו. לצערי, למרות שצלחנו, הדבר הראשון נאמר, זה לטפל בבסיסי טילים. ונדמה לי החטיבה כבשה, כן, 8-9 בסיסי טילים, אני מתוכם חצי מזה אני, אבל לשאלה שלך, אני לא הרגשתי שום סיוע אוויר, שאולי לא נשחקתי ממש מתוך מצוקה אמיתית בסואץ, אבל שם כבר זה היה אחרי... אני לא מדבר על סואץ, אני מדבר כשאנחנו עוד בצד המזרחי, וארטילריה, הלוא אתה מדבר איתי על הרבה חי"ר, ונ"ט, ואנשי קומנדו. כן, אבל הם היו בתוכנו, ארטילריה על מי תירה. ארטילריה שלנו, אם היא ירתה על פנימה, זאת אומרת, בימי הבלימה, אני מדבר, כן? יכול להיות, אבל לא באלה שהטרידו אותנו, אלה שהטרידו כי יכלו לראות עלינו באותה מידה. זאת אומרת, הם היו בטווחים קצרים, הם היו בטווח של 2,000-3,000 מקסימום. החי"ר המצרי, הנ"טים המצרי, מאות מטרים היו. לארטילריה אין משמעות. שמימין ומשמאל ירו עליי, גם אחרי שיריתי עליהם, כן, ירו עליי, פעמיים פגעו, למזלי בשרשרת פרסתי, הכנסתי 3 טנקים תוך כדי קרבות הבלימה, שהיו פוגעים, אבל לא משמידים. אז אני כמג"ד הייתי לוקח את הפקלך שלי, קופץ מטנק לטנק, ומשאיר את הטנק הפגוע שיחלצו אותו ויתקנו אותו. זה לא בא ממרחק של קילומטרים של חי"ר, ולא מסגרים רחוקים, אלא כל אלה שהיו בין הכלים, או בטווחים הקרובים להם במאות מטרים, סגר אגב, ההבדל בין סגר ל-RPG נורא בטווח קצר מאוד, וסגר שהוא מונחה גם, יכול להיות במרחק של קילומטר פלוס. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה קטנה, ולא סתם אני שואל את זה. אתה היית ב-500, והיית מדר, ואימנתם, ותורות לחימה. איך זה בא לידי ביטוי באותה מלחמה? כל מה שלמדת, תנועה ואש, זה בא לידי ביטוי, או שהכל היה נראה אחרת? אין ספק שמבחינת קרבות תנועה, היום בבליש, במאלי, זה נקרא היום, יש ממש רובע של שטח בנוי שמתאמנים בו, אז לא היה. זאת אומרת, דיברנו בהרצאות וזה על תורת לחימה, הרי ידוע שתורת הלחימה הכי קשה לכל צבא אגב, אוקיי? זה שטח בנוי, לחי"ר בכלל ולשריון בפרט. שריון לא בנוי להילחם בשטח בנוי. אבל ברשותך נחום, אנחנו לא מדברים, בסיני לא היה שטח בנוי, אני מדבר איתך על התמודדות או מלחמה נגד החי"ר, שאת זה לא למדנו, לא ידענו על זה. למדנו להתמודד נגד צבע. כשיש קו אויב, אנחנו כאן, מולנו יש טנקים, ובין הטנקים של האויב יש גם חי"ר, אבל לא למדנו את מה שהמצרים למדו, שעם החי"ר שלהם מתקרבים לכוחות ולקווים שלנו, ולפעמים בין הטנקים שלנו, ועושים שלנו שם בית ספר. אנחנו למדנו צוות בזוק האש, והם דיברו איתנו. זה היה פשוט שכאילו תמיד יש קו חזית ברור, האויב שם ממול ואנחנו כאן מנגד, ויורים, ומי שיורה יותר טוב, יותר מדויק, הוא המנצח. ופה הכל נראה היה אחרת. הכל אחרת. באיזשהו שלב בקרבות הבלימה,
עוד ה-15 נדמה לי באוקטובר משהו, התחילו להתארגן לקראת פתיחת הפרוזדור הזה לצליחה, ואנחנו קיבלנו הוראה להתארגן לצליחה, אני לא יודע באיזה סדר, אז נאמר, בכל אופן זה היה יותר קרוב משחשבנו יחסית, אבל תוך כדי ההתארגנות נאמר שכוח מצרי של חטיבת טנקים 25, עם טנקי T-62 מצרית, עולה מדרום, לאזור אגם המר הגדול, לא, כן, הגדול, לכיוון פרוזדור הצליחה. אתה לא סתם אומר T-62, כי זה היה הטנק הכי חדיש והכי משוכלל. הכי, ממש טנק קטלני, מדויק, עם שריון פנטסטי, לא חדיר, ותותח 120 נדמה לי, לא? 120, וקיבלנו הוראה להתארגן, לעצור את הנושא של הצליחה עכשיו, לעזור אותו, ולהתחיל לרדת דרומה, ולעשות את האיגוף העמוק הזה כדי לבוא ממזרח למערב. זאת אומרת, חטיבת ה-T-62 המצרית עלתה מדרום לצפון, מהחוף של האגמים, המר הקטן והגדול, לכיוון פרוזדור הצליחה, ואנחנו היינו אמורים לבוא, לפחות בקרב האוגדתי, 217, החטיבה של נתקה בצפון, של קרן ממזרח למערב, ולהשמיד אותה בשדה האש, ממש לרגלי האגמים שם. וכך היה, דהרנו דרומה, התארגנו שם, ובערב מזנק, יושב ברן, הוא כותב על זה יפה בספר שלו, מערב קלאסי, אנחנו מדלגים מגמה קדימה, ומתחילים ממש לצוד את הטנקים של חטיבה 25, עד להשמדה. אני מדבר אנחנו בנתקה, זה היה קרב אוגדתי באמת מוצלח פר אקסלנס. 3 החטיבות שהשתתפו בקרב הזה? אז זהו, שאני לא יודע בדיוק מה התפקיד של גבי, אבל אני יודע שנתקה היה מצפונית לנו, ואני הייתי במרכז ממש מול אגם המר הקטן והגדול, ולחצנו מערבה, ממזרח למערב, השמדנו והתקרבנו עד ממש קילומטר, בעמדות האחרונות, קילומטר משהו מהגדה של האגמים. ואז אחרי שהחטיבה הושמדה, בינתיים התחילו את הצליחה, גם הרחיבו את הפרוזדור והתחילו כוחות מסוימים לצלוח, קיבלנו פקודה, ואנחנו בלילה שבין 17 ל-18 קיבלנו הוראה לצלוח. היו 2 מעברים, אחד על דוברות, אוקיי, ואחד על גשר גלילים, שהיו איתו המון צרות, אני לא אכנס לזה, וכל פעם שהתקלקל עברנו את דוברות, וכל פעם שדוברות היו בבעיה עברנו לגשר גלילים, תוך כדי תנועה, כל הזמן נתבו אותנו לכאן או לכאן, בסופו של דבר בליל ה-17-18 צלחנו לתוך אפריקה, מה שנקרא ממערב לתעלה, ושם ארי עשה איזה קבוצת פקודות מאולתרת להמשך הפקודות, כי אז נאמר לנו להיות מוכנים לאחת מ3 האפשרויות, נדמה לי, להמשיך מערבה לעבר איזשהו יעד שם חטיבתי מצרי, או לרדת דרומה
או משהו כזה, אני לא זוכר את האפשרויות. בסופו של דבר הוחלט שאנחנו יורדים דרומה בעורף הארמיה השלישית ומתחילים להילחם באותם כוחות של הארמיה השלישית, כי גבול הגזרות היה בעצם הפרוזדור של הצליחה. משם דרומה, והייתה הארמיה השלישית, עד בואכה לסואץ, ומהפרוזדור צליחה וצפונה היה העורף של הארמיה השנייה בצפון. אנחנו ירדנו דרומה והתחלנו את הלחימה לעבר ציר סואץ קהיר, כאשר בגדול חטיבה 217 הייתה המזרחית, כלומר קרובה לשפת תעלת סואץ המערבית, אוקיי? גבי, החטיבה 460 מימין, והחטיבה שלנו, של אריה, במרכז. עם מה שנקרא שינויי תנועה פה ושם, אבל בגדול כך התקדמנו תוך כיבוש בסיסי טילים והתקדמו דרומה. נחום, אתם צלחתם את התעלה, תראי לי איפה התעלה. יפה, אתם בגדה המערבית ומתחילים לנוע דרומה. איפה הגדודים של החטיבה? אנחנו צלחנו פחות או יותר באזור למעלה וירדנו דרומה. אני מדבר על האוגדה, האוגדה של ברן, כדי בעצם לסגור ולהקיף את העיר סואץ ולהשתלט על מבואותיה, לרבות ציר שהולך מהעיר סואץ לקהיר. כאשר החטיבה של גבי אמיר 460 נמצאת במערב, חטיבה של נתקה 217 נמצאת במזרח, באזור הסוף, החטיבה של אריה במרכז מובילה לכיוון ציר סואץ קהיר. כפי שמראים החיצים כאן, גבי ירד דרומה לרגלי עדביה, ההר שנמצא משמאל, והשתלט על הציר הדרומי ואזור הרפיינרים ואזורי התעשייה שמדרום לעיר, וציר פולחן שאני אגע בו יותר מאוחר. נתקה בגזרתו הלך וגלש דרומה, כי פה אל תשכח שהיו עשרות אלפי חיילים של הארמיה השלישית שיחידות והמפקדות שלהם נשברו. השטח היה מלא יחידות משנה שחלקם הגדול ירד לתוך העיר סואץ וחבר לכוחות ששם, כי מה יותר טוב מאשר להיות בתוך עיר בנויה שיש בה כוחות מצריים שעוד לא השתלטו עליהם, מאשר להסתובב בשטחים הפתוחים בין גדודי וחטיבות שריון של הצבא הישראלי. ואת זה אגב המודיעין אחר כך לא קרה שהתוספת הזו של אלפי לוחמים נוספים שהגיעו לסואץ, מעבר לזה שהמודיעין על סואץ היה אפס ללא קשר. אנחנו הראית לנו את שלושת הגדודים של החטיבה, של חטיבה 500, אחרי שצלחו את התעלה יורדים דרומה. לפני שהגעתם לעיר סואץ, תאר לי למעשה את התנועה של החטיבה ואת הקרבות שניהלתם בדרך לעיר סואץ. בקטע הזה, אחרי הצליחה וירידה דרומה, לדעתי אוגדה של ברן 162 שלנו עשתה עבודה נפלאה, השמידה הרבה טנקים של האויב, ריסקה את כל המפקדות של יחידות המשנה של הארמיה השלישית שהיו ממערב לתעלה, ובעצם כולנו יצאנו מהדיפרסיה של קרבות הבלימה לאופוריה שסוף סוף מנהלים קרבות תנועה, כי אנחנו שריון בנויים לזה, להילחם מול טנקים, מול חי"ר, לנוע, לראות, לעלות לעמדות, לרד מעמדות, ולא קרבות סטטיים כמו שהיו בקרבות הבלימה.
מה שנקרא בשריון תנועה ואש. כן. מעבר לזה, קיבלנו הנחיה לתת עדיפות לבסיסי טילים שדיברתי עליהם, וכאן היינו, כאן מאוד היה, הלחימה לא הייתה קשה, על הדרך, בין לחימה מול טנקי האויב של הארמיה השלישית, כל בסיס טילים שנקרא לדרכנו, עלינו והשמדנו אותו, והיו כמו שהזכרתי כ8-9 כאלה שהחטיבה השמידה, וחלקנו בזה לא קטן, והמשכנו תוך כדי זה התקדמות דרומה. אני רק אתערב ויאמר, החשיבות של השמדת בסיסי הטילים הייתה כדי לפתוח את השמיים לחיל האוויר, שיוכל לעזור לכוחות השריון וכוחות הקרקע. מה שנקרא זה היה עמת, אזור מוכה טילים. לגמרי, אבל בכל זאת אני אומר, אני אישית כמג"ד לא קיבלתי סיוע אווירי בשום שלב. בשום שלב. צודק. המשכנו לרדת דרומה, על ג'ניפה אגב, נכנסתי לחניון לילה, אפרופו גדודי קומנדו. ושם, אחרי שאיבדתי 2 סמג"דים עוד בבלימה, יאיר יחדה ראש עיריית רמלה, יואל לוי שהיה הסגן שני שהחליף את יאיר יחדה, גם הוא נפצע בצליחה, עם רסיס נפצע קשה בצליחה, עם רסיס שקיבל בראש, והמשכנו בקרבות הבלימה. התחלתי לומר, אחרי ש2 סמג"דים נפגעו, 5 מפקדי פלוגות וסגנים התחלפו, כן? רמי יופה, אותו מ"פ שאני הולך לדבר עליו, שהוצאתי אותו כתשמוע מחוץ לחניון הטנקים בג'ניפה, אוקיי? היה מ"מ בתחילת המלחמה, בפלוגה של יובל אבידר, שנהרג בקרבות הבלימה, החליף אותו הסגן שלו, מנחם גלברט, ורמי יופי שהיה מ"מ, קודם להיות, כל זה תוך כדי קרבות הבלימה, סמ"ר מ"פ, מ"מ, אחרי זה שמנחם גלברט נפצע, גם הוא פונה, ואז רמי יופי שהיה מ"מ, נהיה סמ"ר מ"פ, עכשיו נהיה מ"פ. אותו מ"פ צעיר, שבתוך מספר ימים, אוקיי, עבר מ"מ להיות מ"פ, יצא להיות יחידת תשמוע לאותו חניון לילה. ואז גדוד קומנדו מצרי תקף אותנו במקרה, הרי היה לנו קוד שאם מישהו שומע איזשהו חשד למשהו, כוח שמתקרב עוד, לוחצים על המהד, וכדי לדרוך את השאר, כל אחד בגזרתו יפתח עיניים, יהיה מוכן לבאות. וכך היה באמת, אחת מהלוחמים, הילה, מהד, אני הרגשתי מאוד לא נוח עם זה, יצאתי עם הטנק שלי, התקרבתי אליהם, ותוך כדי זה גילו את אנשי הקומנדו המצריים מטרים ספורים מהטנקים שלנו, שאם היו מצליחים להיכנס פנימה, היו שוחטים את כולנו. ואז פתחנו באש עליהם, חיסלנו את הגדוד הזה טוטלי. עם שחר, ספרנו 100, 120 גוויות, 150 גוויות של לוחמים, וחלק מהם נפצעו וברחו וחלק ברחו. זה אפרופו גדודי קומנדו שידעו איך להתיש את כוחות השריון שלנו. המשכנו מג'ניפה דרומה והגענו עד למבואות הצפוניים, צפון מערביים של העיר סואץ, בואכה ציר סואץ קהיר. ושם בעצם התחילה להתארגן המערכה הכוללת של האוגדה על סגירת המרחב של סואץ העיר ופאתי העיר
עצמם. ב-22 לחודש, לאוקטובר, בשעה 7 בערב, הוכרזה הפסקת אש. שאני כמג"ד לא שמעתי עליה בכלל, ירו עליי, יריתי, המשכנו להתקדם. בדיעבד ידענו שהייתה הפסקת אש שלא תפסה מים ב-22 לחודש, אוקיי? כל ההתארגנות סביב העיר סואץ, מחד, מול הארמיה השלישית, שהמפקד שלה, אוקיי, שאיבד את כוחותה ממערב לעיר, ידע כי המפלט האחרון שלו, אוקיי, בגדה המערבית, זו תהיה העיר עצמה, והוא יעשה הכל כדי לאחוז בה. ולא מהסיבה, תאר לך את הארמיה השלישית שבתוך סיני, כלומר ממזרח לתעלה, עם גיבוי של העיר, כמו סואץ, השלישית בגודלה במצרים, עם בתי חולים שיש בה, עם התחמושת, עם המזון, עם המים, עם כל מה שיש שם, לעומת אותו חלק של הארמיה השלישית, שנמצא בסיני, בלי העיר סואץ, שתוך ימים ספורים היה מתייבש שם ומרים ידיים. ללא צל ספק. כי בלי שום קווי אספקה בכל נושא כמעט, שיכלו לבוא אליו, ממערב למזרח, כאשר העיר נלקחה על ידי צה"ל, הם לא היו מחזיקים מעמד ולא ימים בודדים. ואת זה הוא ידע, לכן עשה הכל כדי להגן על העיר ולא לאפשר לצה"ל לקחת אותה. בלילה שבין 23 ל-4 לאוקטובר, בשעה 1:30 בלילה נדמה לי, יורדת פקודה בלשון מטאפורית מהפיקוד לאוגדה. עדכון שבשעה 7 הולכת להיות בבוקר של ה-24 לאוקטובר, כן? הולכת להיות הפסקת אש, לקחת את סואץ עם עיר רמאללה, לא לקחת אותה עם סטלינגרד. המטאפוריה הזו נשארה בין הפיקוד לאוגדה, אני לא יודע אם המח"ט ידע או לא ידע. ב-5:30 מורידים פקודה מהאוגדה לחטיבה, שגבי נשאר במערב שם, נתקה במזרח, וקרן שהיינו כבר במרכז, יתקוף את סואץ. בשעה 7:30 קיבלנו פקודה גדודית, אוקיי? שאני מוביל את הפריצה לסואץ בציר הראשי, ברחוב הראשי, שנקרא בכינויו ציר סרצ', לכל האורך עד בואכה למזרח לפורט אברהים ופורט תאופיק. אלה שני הנמלים שהיו בדרום מזרח העיר. עכשיו, אני רוצה שתבין, היו כמה אירועים שלימים בסיכומים ומהפרסומים שהיו אחרי המלחמה נודעו לנו. היו לחצים איומים של סאדאת על הרוסים כדי ללחוץ על האמריקאים, שהמוביל היה קיסינג'ר כי ניקסון היה עם הבעיות שלו שם, כדי ללחוץ על צה"ל לעצור לפני כיבוש סואץ. אז זה מה שנקרא לחץ מדיני. לחץ צבאי היה הלחימה נגד השעון, ב7 יש הפסקת אש שנייה של מועצת הביטחון, אחת הפרנו אותה, השנייה יהיה יותר קשה להפר אותה, אבל היא עדיין, אז אפשר שעה, שעתיים, 3, אתה יודע, במסגרת של ייצוף קווים, יחידות עדיין יכולות להילחם מה שנקרא מקומי, אבל כיבוש עיר, עוד
חוסר נחישות שנבעה מהפקודה המטאפורית. אם היא סואץ, אם היא רמאללה לקחת אותה, אם היא סטלינגרד לא. איך יודעים אם היא סטלינגרד או סואץ אם המודיעין שואב לאפס? אפס. שום אמצעי מודיעין. המפה הכי נחשקת והכי טובה שהייתה על העיר סואץ הייתה 1:50,000 בידיים שלי, שכל סואץ נראית כמו ציפורן של האגודה שלי. בסטלינגרד נלחמו 8 חודשים גנרל פאולוס, פרידמרשל פאולוס הגרמני מול ג'וקוב הרוסי, חודשיים סגירה עליה, 3 חודשים התקפה עליה, 3 חודשים התקפת נגד של ג'וקוב שדרג את הגרמנים, בינתיים החורף הגיע והכל, ובסך הכל 2,200,000 נפגעים היו משני הצדדים. זו הייתה סטלינגרד. אבל איך יודעים אם סואץ היא סטלינגרד או רמאללה? כשאין מודיעין צריך להיכנס ולבדוק. עכשיו כל האמירות האלה, כן, האמיתיות והמטאפוריות, כן, הם היו בדרגים למעלה. אני כמג"ד, כמו האחרים, קיבלנו פקודה ברורה, לא מותנית ולא מגומגמת. פקודה אומנם ללא נוהל קרב, בקצרה נאמר נחום יוביל, מהות הפקודה פחות או יותר, נפרוץ ראשון ברחוב הראשי עד בואכה לפורט אברהים פורטו אפיק, שם יעצור ויחפה, בהמשך ייכנסו אחריי, כאילו ייכנסו גדודי הצנחנים של חסדאי ויוסי יופה. אחרי שהגעתי לקצה המזרחי של העיר, יצחק רבין, מג"ד 429, היה אמור להיכנס ולהמשיך לפורט אברהים. עכשיו, כמובן שהכל השתבש, כי כשנכנסתי לעיר, צריך לזכור, אני אחרי 18 ימי לחימה ופעילות, אוקיי? אומנם נחושים, קצת מעודדים מהלחימה ממערב לתעלה, אבל עדיין מותשים כמעט באפיסת כוחות, עם הרבה נפגעים. אל תשכח, בגדוד אצלי 16 מפקדי פלוגות התחלפו, 12 נפגעו, 2 סמג"דים, אני הייתי כל המלחמה ללא סמג"ד, 2 סמג"דים, כל אחד תפקד יומיים שנפגע, נפצע. ללכת לעשות את הקרב בשטח עירוני בנוי גבוה וצפוף, כמו העיר סואץ, השישית בגודלה במצרים, ללא נוהל קרב, ללא תיאום כוחות, ללא אמצעי מודיעין, לא תצה הכי קטנה של העיר, שאומרים לך לחצות את העיר כאילו באיזה טיול בעיר תיירותית. זה בכלל מתאים טנקים בשטח בנוי? לכבוש עיר בפנים, בתוך הרחובות? טנקים לא בנויים לשטח בנוי, אוקיי? שטח בנוי זה צורת קרב הכי אכזרית שקיימת בכלל, ולחיר, אם כן, אוקיי? זה קשה בצורה קיצונית. לטנקים זה בלתי אפשרי, כי כל המגבלות של הטנקים בעיר בנויה הם היתרונות של המגן. אם זה זוויות ירי, אם זה אפקט של שריון, תנועה ותמרון, ירי בזוויות שונות בתלת ממד, כל הדברים האלה. טנק שנפגע בשטח בנוי, כל היתרונות שלו, מיתרון גדול למפלצת שיורה אש ומוגנת בשריון, הופכת לבעיה אטומית. לפקק שתוקע את כל מי שמאחוריו. כי עכשיו,
מטווחים כאלה שיורים עליך מימין ומשמאל, בטווח של בניינים שעומדים על המדרכות של הכביש, אם אתה משתדל לפספס RPG אתה לא יכול. בקיצור, אין סיוע אווירי, אין סיוע ארטילרי, אין מודיעין, אין נוהל קרב, אין זמן ללמוד, כן, על מה ללמוד, ודאי לא לתרגל, לעשות שוק וכל הסיפורי סבתא האלה שהורגלנו להם, התאמנו עליהם, לא היו קיימים. נאמר לנו בפקודה חפוזה ללא זמן ללמוד שום דבר. לא היה מודיעין בכלל. אני מוביל ואריה לא אריה, שני הגדודים האחרים של שמשי ושל רבי יחפו על מבואות, הרי אחרי הבניינים הראשונים החיפוי הזה לא שווה כלום. ברגע שהכנסת לעיר נעלמת מהעין של אותם מחפים שנמצאים קילומטר מערבה לפאתי העיר. איפה היה החי"ר באותו זמן? החי"ר התארגן, ביושר נאמר הם הגיעו, אני לא יודע, על משאיות, אוטובוסים, הם היו צריכים להתארגן, חלקם על טופזים שלל של המצרים, וכל הזמן לחצו לי, ומצד שני להתארגן, זמן להתארגן, מצד שני הלחץ היה למהר, כי אל תשכח, מדובר כבר בשעה 9, שעתיים אחרי הפסקת אש, אוקיי? עוד לא התחלנו את הקרב. 9:15, 9:30, אני התחלתי לנוע לעבר הכניסה לעיר, אוקיי? הקרב כבר היה בעיצומו ב10:15, 10:30, אבל כשהתחלתי לנוע, בפאתי העיר היו חוליות וקבוצות של לוחמים מצריים, חלקם ירינו עליהם, לא משהו מיוחד, אבל משמע, זו מלחמה, והרבה הרימו ידיים לקנייה, והודעתי למח"ט, כן, איפה יש קבוצות כאלה שיאספו אותם אם יש לו זמן להתעסק בזה. בכל אופן, לי בטח לא היה עניין לעסוק בנושא הזה. אז כמו שאמרתי, ללא שום הכנות, ללא שום תרגול, ללא שום אמצעי מודיעיני, ללא שום תצ"א, ללא שום זמן ללמוד משהו, הובלתי את ההתקפה ופרסתי ראשון ברחוב הראשי של העיר סואץ. בפאתים המערביים של העיר עוברת תעלת מים מתוקים, שבעצם ממנה ופנימה, כלומר מזרחה מתחילה העיר, עד אז יש שטח בנוי כפרי כזה של בתים פה ושם, בתי קברות, לא משהו מיוחד. כשאני צלחתי את תעלת המים המתוקים, כשאני מבחינת סדר התנועה יחד עם מנש מובילים, ואחרינו פלוגת טנקים של רמי יופה, ואחרי רמי פלוגת נגמשים של מנשה מינקובסקי, ואחרה פלוגת טנקים של אלברט בן ארוש, אחרה פלוגת חרמש של חזי על זחלמים, ואחרי זה פלוגת טנקים של חורים שסגר. כשנכנסנו לעיר 500-600 מטר, החוד שלנו היה פנימה, והזנב שלנו היה פחות או יותר בסביבות תעלת המים המתוקים, נפתחה עלינו אש תופת. תופת זו מילה שמתארת במעט מאוד את מה שהיה שם. מאיפה נפתחה האש? מהבניינים באגפי הרחוב. אז כשנכנסנו לרחוב, שגושי בניינים, חופקים אותו מימין ומשמאל, בניינים בגובה של 6, 7, 8 קומות, כאשר במרכז יש נתיב הולך, נתיב בא,
ובמרכז מסילת ברזל שמתוחמת, מוגנת על ידי שתי קירות של 70-80 סנטימטר, קירות בטון עבים, כדי להגן מפני תנועה של רכבים מול הרכבת שעוברת ומובילה סחורות מהנמלים פורט תאופיק, פורט אברהים אל קהיר וממנה, ואותם בניינים, אותם גושי בניינים מלאים בכוחות מצרים מצוידים בכל כלי נשק שאתה יכול לעלות על הדעת, אוקיי? מנשק קל דרך טונות של רימונים, RPG'ים שיורים עלינו מכל דלת, מכל מרפסת, מכל סמטה, מכל קומה, מכל גג, פשוט גיהנום של אש. מה שאתה אומר זה שבעצם הם ידעו שתיכנסו, הם התכוננו. רגע, מי לא מבין מה המשמעות של לחימה של מספר ימים? תבין, מ-17-18 שעת סליחה, התחלנו לרדת דרומה, עד 24 לאוקטובר, שבוע של לחימה, שהוא רואה איך מכסחים. האוגדה שלנו השמידה יותר מ100 טנקים שלהם שהיו בעורף, ניפצנו את כל היחידות, כבשנו בסיסי הטילים, הולכים ומתקדמים. הם ידעו שהמפלד האחרון של הארמיה הזו, מבחינת ערך לוגיסטי, תמיכה, גיבוי רפואי, תחמושת, מים, כל השאר שמניתי, זו העיר סואץ. לכן גם התארגנו לתוכה, לכן מפקד הארמיה השלישית ייחס לה כל כך חשיבות להגנה שלה. לא רק שארגן את כל הכוחות שהיו בתוכה, אלא כל אלה שירדו מהיחידות ששברנו בדרך דרומה, שילב אותם וחיבר אותם עם הכוחות להגנת העיר, כשהעיר הייתה מפוצצת בכוחות אויב. את זה אף אחד לא ראה, לא רק שלא ידע מה יש בעיר, אלא גם לא קרא את המפה מבחינת תנועת כל הכוחות האלה שירדו דרומה ונכנסו לתוך העיר. כך לשאלה שלך אם העיר הייתה מלאה רבויה. תשמע, זרקו עלינו שקים עם מספר רימונים ושחררו בתוכו רימון, וזה עבר לגן פצצה. תאר לך, זה נופל על טנק גמור, זה נופל על נגמ"ש. עכשיו אנחנו בשריון הישראלי, גם בנגמ"שים וגם בטנקים, המפקדים נלחמים עם חצי גוף בחוץ, כי אוי לנו אם בתוך שטח בנוי היינו סוגרים מדפים וכבר עיוורים עם כיסוי על העיניים. לא רגילים, לא התאמנו לזה, לא יודעים איך לעשות את זה, ולא נכון לעשות את זה. הטנק לא בנוי לזה, אין אמצעים כמו שיש היום, טלוויזיות, לכן, אבל מצלמות, יש כאלות שנלחמים, אתה יודע, פריסקופים. אנחנו, ולכן הנפגעים העיקריים, ולא בכדי, כל שדרת הפיקוד שלי חוסלה, חצי מהגדוד שלי הושמד. ביושר אומר, ואני בהרבה הרצאות שאני נותן, אני נשאל, אז למה המשכת? למה לא? אני ידעתי שחטפתי מכה, אבל לא כל מכה שחוטפים, עושים אחורה פני ובורחים. ידעתי שחטפתי מכה, וידעתי שחטפתי מכה קשה, אבל לא ידעתי עד כמה היא אנושה. והיה לך איך לברוח? לקח לי שעה וחצי. יכולת לברוח בנתיבים הצרים האלה? נגיד שרצית לסגת לאחור, יכולת? היה, תוך כדי העיר רואים על מפה, כיכרות שיכולתי לעשות תמרון ולצאת באחד הרחובות הצדדיים, כי עיקר המאמץ היה מרוכז שם. גם אחת הטעויות שנעשתה, תראה, אני לא מאשים את אריה, אריה ניהל קרב אוגדתי, הכפיפו לו עוד 6
6 גדודים, אוקיי? בסך הכל 9 גדודים לחמו תחת פיקוד של אריה בעירנו. אם הכוח הזה היה מנוצל לרחובות אגפיים, להתקפות מימין משמאל, זה היה מפצל את הכוח שהיה במרכז העיר. אוקיי? לאריה הוכפפו חידה יעקב, יוסי יופה, ברוכי, אמיר יופה, אהוד ברק, איבן, חידאי אמרתי, חידאי ויוסי יופה. בסך הכל היינו 9 גדודים. אבל יש להם משמעות? הם יכלו לבוא לידי ביטוי בקרב על העיר סואץ? לא בתור הרחוב. אם היית עושה מהלכים באגפים, אגב זה נאמר בקולי קולות בסיכום 14 לאפריל 77, שמוטה ניהל, ואני אגע בזה אחר כך בשתי שורות, זה היה מביא לפיצול הכוחות שלהם. מה, לא יכול להיות שבאים ברחוב שנמצא 20-30 מטר מימין או משמאל, כן, ונותנים לו לעבור. הם היו מפנים כוחות לשם, וזה היה באופן טבעי מקל עליי כשאני במרכז העיר. אגב, לקח לי שעה וחצי, עד שהבנתי כמה המכה, שחטפתי מכה אנושה, אחרי שקראתי ברדיו, לפקדי פלוגות, כי מה השליטה של מג"ד? מג"ד טנקים שולט ברשת קשר על ידי דרך המ"פ על הפלוגות. אני קורא למ"פ הזה לא עונה, למ"פ השני לא עונה, השלישי לא עונה. אחרי רבע שעה עונה לי אחד, שזה מנשה גולדברג. אגב, כל מג"ד היה מייחל לעצמו מ"פ כזה, כן, שהוא פצוע אישית, כל השאר הרוגים או פצועים. ואז איך שולטים בדבר כזה? השמיים נופלים עליך כמג"ד, אתה לא יודע במה להתעסק. הרשת הפכה לבלל של צעקות לעזרה, של טענים קשרים ושל תותחנים, שהמפקד הרוג, שהצוות הזה הרוג, פצוע, מבקשים עזרה, מבקשים פינוי, אבל מי יבוא לפנות? אחד הדברים הנוראיים שיש בלחימה בעיר, זאת אומרת בעיר בכלל, ולגדוד טנקים בתוך העיר בנויה בפרט, זה פינוי לפנים. מה זה פינוי? בקרבות הבלימה, טנק נפגע, מגיע אליו נגמ"ש תגר, מפנים אותו לאחור, אם יש לי צוות מהאישים במקומו, ולוקחים את הפצוע, את ההרוג אחורה. פה יש לך הרוג, ולפעמים בצורה מאוד לא סימפטית, הוא בתוך הצריח, הוא בתוך הנגמ"ש, יש לך פצוע, הוא שם, איתך, לא דקה, לא 2, לא שעה, לא שעתיים, יום שלם של לחימה. אני מדבר איתך ב9:30, 10, ועד יציאה מהעיר בסביבות 6:30. אז לשאלה איך היה לי האומץ להמשיך ולתקוף פנימה, כי פשוט לא ידעתי עד כמה המכה שחטפתי היא מכה אנושה. אבל בצד כל התסכולים האלה והדברים הרעים האלה, יש גם דברים טובים. אתה יודע, בעיתות מצוקה צצים מגדלורים כאלה. אחד, דוגמה, בפלוגת חרמש, כל המפקדים נפגעו. היה סמל על
הכלי של המ"פ שנפגע. אתה יודע, המ"פ מחזיק מפקד כלי, שהוא יורד מתעסק בפלוגה, הוא מפקד הכיתה, מה שנקרא. והוא ענה לי בקשר, סוף סוף, ושמעתי תוך כדי, הרי אל תשכח שכל הרשת אצלי, מהחטיבה, מהאוגדה, מהפיגוד, כולם, מה מצבך? למי יענה, למי לא? כאשר אני אישית מנסה להכניס את כל הטנקים בודדת, להפוך את הרשת הגדודית לרשת פלוגתית גדולה כזו, כן? כי אין לי מפקדים. ואני נשאל מה מצבי, שאני לא יודע מה מצבי. שמעתי מאותו בחור, צביקה צור, מקיבוץ גבעת, משנה, משהו, אני כאן, כנראה שהוא אמר קוד הכלי של משנה, של סמ"פ. אמרתי לו קבל פיקוד, גמגן, ניסה להתחמק, קבל פיקוד ותוביל אחריי. עכשיו אחת הבעיות הכי קשות, זה הרווחים שנוצרו בשדרה, נפגעו טנקים, נתקעו, כשהמפקד נתקע, והמנהג לא שמע הוראות, הוא נעצר, הוא מבולבל, התחיל לנסוע, עצר, אל תשכח שהם עובדים עם אפיסקופים שרואים, דוד זה כמו סוס, כן? שמושך עגלה ויש לו את המסלול שלו מול העיניים. אותם אנשים כאלה, ואני אזכיר עוד אחד, יוצא אלטמן, מפקד נגמ"ש, שעשה פצועים, ועוד נהג של מ"פ הנגמ"שים השני, כן, מקסים כהן, שהוא יחידי שתפקד כאשר על הנגמ"ש שלו, יש הרוגים ופצועים מלא, מה שנקרא. כל מי שהיה שם ונפגע, וכל מי שפונה תוך כדי מהכלים השכנים שם, נכנד לרשת, והזדהה ואמרתי לו תשאר ברשת איתי ואני אתן לך הנחיות, והנחיתי אותו, באמת ירדנו לרזולוציה של הכלי כדי למשוך אותם, ולא פעם הייתי צריך לחזור כמה עשרות מטרים וליצור קשר, מה שנקרא בשריון, יש לנו תנועת יד, תמשיך אחריי, כן? כשהרשת לא עומדת אז עושים את זה בתנועות ידיים. והמשכתי עד שהגעתי לכיכר המשולש, הכיכר המערבית, המזרחית של העיר. בעצם משם מתחיל המזח שנמשך כ-800 קילומטר לשני הנמלים, פורט אברהים ופורט ופיק. זו סוללה שבנו אותה באופן מלאכותי שעליה עובר כביש, ואותה מסילת ברזל שמובילה את כל הסחורות אל הנמלים, מהנמלים לכיוון סואץ ובואכה מערבה לקהיר. קשה מאוד לתאר את נטל האחריות שרובט עליך כמפקד במצבי קיצון של לחימה. תהום מבדילה בין קבלת החלטות של מפקד שנמצא אישית תחת אש בין אנשיו לבין זה שנמצא מחוץ לאש, אפילו ב100 מטר. בסביבות 12:30 נחד אליי לרשת מישהו ואומר, נחום כאן אהוד, אני בדרך אליך, מסבר שמדובר באהוד ברק, הביא 7 טנקים, אחד עלה על מוקש, אני לא אעריך, בדרך, והביא לי אותם דרך הציר הדרומי, מדרום לעיר, יש ציר, כביש, שעובר דרך הרפיינרים שם, ממש מתרומה של העיר על החוף של הים,
של המפרץ, ומגיע עד לכיכר המשולש שעוקף בעצם את כל העיר. שם הגיע אליי עם הטנקים שהייתי זקוק להם כמו אוויר לנשימה כדי לבלום כלפי שני הנמלים, פורט אברהים ופורט וואפיק, כי אמרו לי ששם יש גדודי קומנדו. ומצבי היה כזה שאם לא הייתי חוסם כלפי שם והם היו תוקפים אותי, לא הייתה ישועה לאף אחד. אהוד הגיע, השאיר לי את הטנקים, שאל אותי, אני צריך לראות משהו? אמרתי לו, אם יש לך 2 גדודי צנחנים להביא לי, תביא לי, כי ממה שהבנתי, תוך כדי ניהול הקרב, שגדודי צנחנים התעכבו בכניסה לעיר שם, בגלל שירו עליהם, היו להם נפגעים, ועסקו בחילוץ עצמם ובלחימה על העמדות שלהם שם, ואני נשארתי מנותק בעצם מהטיר דרך הטיר המרכזי, מכל היחידות שאחוריי. תבין, מבחינת מרחק, 2.5-3 קילומטר הבדילו, אוקיי? בין הצנחנים לבין הכוח שלי, שרובו רוכז כבר מזרחית לעיר סואט, וחלקו כמובן פרוס בתוך אותו רחוב, וממשיך להילחם נגד כל עמדת ירי, שהיא בעצם כל חלון וכל דלת וכל קומה, מימין לשמאל, שקט כמה דקות, פתאום פרץ של יריות וכמה נפגעים. ועוד פעם וכך הלאה. השקט היה מחריד יותר מאשר הירי, כי כשירו ידעת מאיפה יורים ואתה מגיב בהתאם. בכל אופן זה היה מצב שנמשך עד אחר הצהריים, משהו כזה, כאשר אתה כל הזמן מתמודד עם פינוי נפגעים בארגונם ללא קשר לכוחות שיגיעו, אם יגיעו אחריך, או מאיזשהו כיוון אחר כדי לפנות נפגעים. כי בתוך הגזרה, בתוך העיר, בתוך הרחוב, חוץ מאיתנו, שחילצנו וריכזנו את הכוחות, את הפצועים שלנו בכוחות עצמנו, על נגמשים ונחלמים, לא היה שום כוח מבחוץ שעזר לנו. וכשהגיעו עם כל הכלים האלה של הנפגעים לאזור כיכר המשולש, שאליה כבר התחבר אותו ציר פולחן שדרכו הגיע אהוד, הוא קל לי לפחות, יש לי דרך אחת שהיא יחסית נקייה, גם שם ירו, זה לא, אבל זה לא הגיהנום שהייתי בו. ומצד שני אמרתי אולי שואה תבוא, כי לא ידעתי מה ההתקפה החטיבתית, האוגדתית, איזה כוחות עוקפים. תבין, אני כולי כמג"ד, סגור ומסוגר, בתוך צרות התופת שלי, אוקיי? זעקות האימה שלי, פינוי הנפגעים ההרוגים והפצועים שלי, יצירת קשר עם כל אותם טנקים ונגמשים מנותקים, מנותקי קשר. אין לי מושג מה קורה מסביב, אבל עדיין יש לי תקווה והמון תקווה שאותם כוחות, כי בכל זאת ידעתי כמה כוחות מסביב לסואט, שמאישהו תבוא גם הישועה, לי אישית כנחנו, אבל כל כך הרבה התעסקו עם אלה שנכנסו ונפגעו ונאסרו ניסינו להיכנס לעיר, אבל היו נפגעים והתעסקו איתם, ואני הייתי בקצה השני עם הצרות שלי, מנותק מכל העולם, ועשיתי מה שיכולתי עם הכוחות שכבר לא היו לי. בשעה 17:30 בערך, ואני לא אעריך כי אני יכול לספר על הקרב הזה שבוע שלם,
וכמעט כל התחמושת נגמרה. אגב, הגנה מפני אותם חוליות של לוחמים מצרים שהיו נגיחים מתוך בית כזה או אחר, עם רימונים ביד, כדי לזרוק לפתח של טען קשר או של הצריח של המפקד, ואז העבודה נעשית מאליה, כי בפנים הטנק יש תחמושת, בגדים, יש 1200 ליטר דלק, יש הכל. לפוצץ טנק כזה זה הופך לפצצת אטום קטנה, וכדי למנוע מהם אתה יכול לראות עליהם עם תותח, עם מקלע מקביל. הנשק הכי יעיל זה היה אקדח או עוזי, וכך היה. הניסיונות שלהם לא הפסיקו, חזור ושוב, מגיחים על טנק זה, מגיחים על טנק ההוא. היו שני סיפורים של אחד, יוסי קליין, לימים פרופסור, שטען שירה לחוליה שעמדה לירוד עליי מחלון ממול, כן? וכמעט הוריד לי את הראש, אבל הזווית הזו כזו לא אפשרה לו זווית יותר נוחה. אז אמנם כמעט ערף לי את הראש, אבל זה היה כמעט, אבל את החוליה חיסל לא כמעט, אלא למת. ואותו דבר אחד בשם שלמה צמח, אבל עזוב את הגבורות האישיות שהיו לאנשים שם, באמת שניתן לספר עליהם שמועות, ויסלחו לי אלה שאני לא מזכיר, כי לא מעט כאלה היו. ולאלה אני קורא מגדלורים שתומכים בעיתות מצוקה, גם כשהם סופר קיצוניים. בסופו של דבר ב5:30 קיבלתי התראה להתארגן יציאה מהעיר. באמת קיבלתי כהלם את הידיעה הזו, כי אחרי כל מה שעברנו, אחרי כל העובדה שאנחנו עומדים על המזח לפורט אברהים, בקצה, בנקודה הכי מזרחית של העיר סואץ, 3.5 קילומטר בעומק סואץ, לקבל פקודת התראה להתארגן ליציאה מהעיר. אבל אני סך הכל מג"ד שבצע פקודות, מטבעי אני ממושמע, ומעבר לזה מצבי היה כזה שכל ישועה, לא חשוב מאיפה תבוא, על ידי מי תבוא, ממי תבוא, הייתי זקוק לה כמו אוויר לנשימה, כי מצבי היה כזה עגום, שכל ציפור עם כנף שבורה הייתה מגיעה אליי, הייתי יושב עליה ויוצא מהעיר. ויתתי, אם אני שומע נכון, להתארגן לצאת מהעיר, כן, ואז הוא נכנס, הוא אומר, נחום תצא דרך פולחן. אמרתי לו, תודה, אבל לא הייתה לי כוונה אחרת. אחרי שהגעת משם, אומר לי, רק תיזהר, יש שם בכיכר, אחת הכיכרות שם, איזה 500 מטר אחרי הכיכר שהייתי בה, יש שם נונטטים, ירו עליו, חיסל חלק, אבל חלק עדיין שם. ובאמת כך היה, המשכנו, יצאנו מהעיר, רתמנו מי שיכולנו אחד לשני, בינתיים הגיעו כוחות של ברוכים חרמש, שגם הוא היה טאפ 500 מהכיכר, פינו כמה נפגעים, ויצאנו החוצה אל בעצם אותו אזור שבו היו מפקד החטיבה ושני הגדודים של רבין ושימשי יחד עם פלוגת הרפואה וכל המערכה שם באזור. בסיכומו של דבר הגדוד, חצי מהגדוד נפגע, 138 נפגעים היו.
מזה 34 הרוגים ו104 פצועים. אני מדבר איתך רק על הדרג הלוחם, שזה כמעט 50%. יצאתי, כינסתי את שארית הגדוד, ניתנתי מפקדים ממה שבא ליד, אם זה מ"מים שנשארו, ולפעמים סמלים, ואותו צביקה אגב אמרתי לו, אתה נשאר, גם אם יהיה לי פה עכשיו רב סרן שלא לחם רענן יבוא, אתה נשאר מפקד פלוגה. אז הוא שנלחם איתה, כי בעצם המ"פ שלו נפגע בשעה הראשונה, והוא עדיין יום שלם נלחם בתוך עיר בנויה על כלי, שזה לא דבר מובן, עם הרבה פצועים והרוגים לידו. ובזה בעצם נגמר הסיפור של העיר סואץ. ואני שוב באמת קיצרתי, ואני מתנצל בפני אלה שלא הזכרתי את הגבורות שלהם ואת העשייה שלהם, כי אין גבול לסיפורים האלה. נחום, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. העיר סואץ במלחמת יום הכיפורים זה איזשהו כתם שחור. המון נפגעים, לא השגנו בעצם את המטרה. ונשאלת השאלה, מה היה החשיבות, ואתה תספר לי את זה, מה הייתה החשיבות בכיבוש העיר קהיר, בכיבוש העיר סואץ? תראה, עכשיו אתה מוציא אותי מהמעיל של מג"ד, כן, שהיה בסך הכל שורה בתוך כוחות ומשימות של חטיבה 500 מאוגדה 162. לומר את דעתי, מוטה עשה ניתוח 14 לאפריל 77 של המערכה על העיר סואץ. הלחימה בסואץ נגע לליבו של מוטה, והוא אמר את זה בפתיחה, שהוא נלחם כמ"מ במלחמת העצמאות בבאר שבע, מבית לבית, מרחוב לרחוב. וכידוע, הוא היה באחד הצנחנים שכבשו את ירושלים בששת הימים. אז כל הנושא הזה נגע לו, הוא ידע מה המשמעות של לחימה בשטח בנוי. באותו ניתוח הקרב, שנמשך שעות רבות, יש לי הקלטות אחד לאחד שקיבלתי מלשכת הרמטכ"ל. אז נוכחו בו האלוף קוטי ז"ל, סגן הרמטכ"ל, האלוף רותם אברהם שהיה ראש מה"ט ז"ל, האלוף מוסא פלד שהיה מפקד גייסות שריון ז"ל, האלוף בריל שהיה מפקד קורס מח"טים ולא יודע עוד תפקיד, והרבה אלופים, אלופי פיקודים דאז, וכל המפקדים שלחמו על סואץ, ואותם אנשים שהזכרתי, אמיר יופה וחיטאי ויוסי יופה ואני ושמשי ורבין וכל האחרים, וסליחה שאם לא הזכרתי שם. כל המפקדים האלופים, אחרי ששמעו את כולנו, מהקמן שנתן את הסקירת פתיחה, אריה בהמשך, אחר כך שמשי, רבין, נחום וכולי וכולי וכולי, ושאלות שעלה לטיעון מוטה, כולם אמרו, כולם אבל, בלי יוצא מן הכלל, שהעיר סואץ, ואני אומר את זה, אני לא קובע מה עמדתי עכשיו, אני רק מציין עובדות, כי השאלה הזו ששאלת שנויה במחלוקת. יש חלק שאומרים, anyway סגרנו את מבואות העיר, את דרכי גישה אליה, ומה היה צריך להיכנס
להכניס את הראש למיטה חולה הזו. ויש כאלה, וכמו שאמרו, כל אותם אלה שמניתי, שאת סואץ היה צריך לקחת, ואפשר היה לקחת. וזאת למה? כי הם טענו, שאם היו עושים מהלכים נוספים באגפים, מהלכי תקיפה, לא להתעקש על הציר המרכזי שבו קראו לנחום את הצורה בו, וכל מי שנכנס אחריו נפגע ונתקע בכניסה לעיר. אלא, כמו שאהוד הגיע אליי בציר הדרומי, בציר הצפוני מכיוון של איוון שהיה בהתחלה, אפשר היה לקחת את העיר. כי הנימוך שלהם היה, ארמיה שלישית, החלק של ארמיה שלישית, שהיה תקוע בתוך סיני, ממזרח לתעלה, מצבו עם גיבוי של העיר סואץ, שונה לחלוטין ממצבו בלי גיבוי של העיר סואץ, שתוך יום, יומיים, שלושה, היה מרים ידיים, בלי מים, בלי מזון, בלי אוכל, בלי תרופות, בלי כלום. אבל מבחינת התוצאה בעצם הרימו ידיים. אנחנו הצלחנו לקטר את הארמיה השלישית. אנחנו נכנסנו למשא ומתן מעמדת כוח. אני לא מכיר ראש, אני אומר לך לשאלה ישירה שלך, תשובה ישירה, מה היה בסיכום הקרבות. נכון, שהסגירה עליה בסופו של דבר נסגרה, והשיחות בקילומטר 101 נעשו, שיחות ישירות כמו שביקשה עד בזמנו גולדה. אל תשכח שהיו לחצים אחרים, סאדאת זה לא היה, סואץ הייתה חשובה בעיני הארמיה השלישית, אבל אל תשכח שבתוך סיני היו 3 אוגדות של צה"ל כבר. בתוך הגדה המערבית. בתוך הגדה המערבית, בתוך אפריקה, אוקיי? ירדנו והשתלטנו על ציר סואץ קהיר, והקפנו שם את כל מבואות העיר, ברגע עדביה ירדנו דרומה, אזור הרפיינרים, נכון, זה בפני עצמו לחץ אימים, אבל עדיין צריך לזכור שהעיר סואץ, העיר השלישית בגודלה במצרים, עם כל כך הרבה אספקה בתוכה, בתי חולים, רפואה, מים, מזון וכו', יכלה לתת לאותם 40-50 אלף לוחמים של הארמיה השלישית שהיו בתוך סיני, אורך נשימה של מספר ימים, שבועות, אולי חודשים בודדים, להחזיק מעמד, לעומת מצב שבו היינו לוקחים את העיר, ואז זה פשוט ימים בודדים כדי שאלה או ירימו ידיים, יפלו בשבי, או יתייבשו בתוך סיני. עכשיו, מה נכון, מה לא נכון, אני לא אנתח כאן. אני רק אומר עובדתית, בניתוח הקרבות, זה מה שאמרו אותם אנשים, אומנם שלא היו שם, אבל שמעו בהרחבה את כל אלה שהשתתפו בקרבות, וכמו שאמרתי, את המג"דים של 500, ואת אלה שסופחו, שלחמו, יוסי יופה, חילדאי, אמיר וכולי וכולי, אהוד, כולם. אז זה לשאלה שלך. רגע, אני רוצה לשאול עוד שאלה בעניין הזה. בחדר הממוזג עם הנאונים ב-74, אמרת שעלו כל מיני רעיונות איך אפשר היה לעשות את זה אחרת. באותו בוקר, חשבתם על איזה אפשרות אחרת? או שזו הייתה האפשרות היחידה שעמדה לכם מול העיניים? לא יודע אם אתה צוחק עליי או שואל ברצינות. אני רוצה שתענה לי על זה. אני הייתי מג"ד, אוקיי? במרכז הגיהנום, עסוק בצרות שלי, נלחם על חיי כאחרון הלוחמים שלי. גם עליי ירו בדיוק כמו כל חייל אחר בגדוד. גם אני בנוסף
לכל רשתות הקשר ופעולות חילוץ וריכוז הנפגעים וטיפול בכל אותם כלים שנפגעו וכולי, גם נלחמתי על חיי בדיוק כמו האחרונה. אז אני לא תכננתי ולא ידעתי מה המצב, לתומי חשבתי ברגעים שאיכשהו אמרתי לא יכול להיות שלא תבוא ישועה, הרי כל כך הרבה גדודים עוטפים את העיר, אוקיי? תבוא ישועה. לא חשבתי עד על איזה מהלכים יעשו או לא יעשו, חשבתי, ייחלתי, התפללתי שמישהו יגבה אותי בדרך כזו או אחרת, או לפחות יוציא ממני את ההרוגים והפצועים, כי אתה יודע מה משמעות של צוות טנק שממשיך לתפקד כשיש לו הרוג או פצוע בתוך הצריח, או נגמ"ש שבו בית מטבחיים של הרוגים ופצועים שלו, שנפגעו ואלה שפונו אליו, וכך הלאה. אז כך שלי היו צרות שלי, בראש שלי עבר אם לעשות מהלך כזה או אחר, א', לא, ב', קטונתי, שזה היו, לדעתי זה היה צריך להיות קרב אוגדתי, מלא, פר אקסלנס, ולא קרב חטיבתי, כי במילא היו כוחות לאריה, בגודל של אוגדה, עובדה. נחום, הסתיימה המלחמה, מה אתה עושה? טוב, מאחר והערכנו, לטעמי לפחות, הרבה, אני אשתדל להיות יותר קצר אחרי המלחמה, זה גם אולי פחות מעניין. אחרי זה הייתי סמח"ט 500, הייתי מח"ט 656, ואחרי זה נשלחתי לבית ספר פיקוד ומטה בצבא ארצות הברית, מה שנקרא Command General Staff College, שם גם עשיתי את המאסטר שלי ב-Military Art and Science, מדע ואמנות הצבא ובמדעי החברה. חזרתי מארצות הברית, הייתי גם מפקד אוגדה 220 עם עמוס ופאצי, עמוס קאט ופאצי. ב-82, ביוני 82 קיבלתי את תת-אלוף ומוניתי לסגן מפקד גיס 446 ואחר כך 479. יוני 82 התחילה מלחמת לבנון הראשונה. אני מדבר על מלחמת לבנון ראשונה, מלחמת שלג אז, שמשתי כסגן מפקד גיס. אחרי זה חזרנו לגיש עם בריל, הייתי סגן מפקד גיש, משם עברתי להיות ראש מטה פיקוד מרכז עם אמנון ליפקין שחר ז"ל, וכשהשתחררתי מהצבא הלכתי לבקר במצרים באוגוסט 1987, זה בערבי להגיע לשם ולבקר בעיר סואץ, פעם לראות אותה בעיניים, לא של חייל במצוקה, אלא של תייר שמעלה זכרונות, אמנם לא נעימים, אבל שרדפו אותי כל הזמן. ואומנם כך, הלכתי וטיילתי לכל אורך הרחוב הראשי, כתייר אלמוני, עד בואכה לכיכר המשולש שבה לחמתי רוב היום שם, טיילתי על המזח לפורט אברהים ופורט תאופיק. בפורט אברהים יש מלון רדפי, זה נקרא. נכנסתי שם, שתיתי קפה, אכלתי משהו וחזרתי. בחיים האזרחיים עסקתי אז בנושא נדל"ן, בנושא שהיה תמיד קשור ללבי. ניהלתי בתקופה שרבין היה את חברת הפנייה הממשלתית דפרידר במשך 8 שנים, הייתי דירקטור בחברת שיכון ופיתוח, בחברת עמידר,
והייתי אחרי זה גם יועץ לכל מיני חברות, ובהתנדבות עשיתי המון דברים, באמת כמה שיכולתי, מזה שהייתי חבר בוועדה והביטחון של ירושלים, ממלא מקום פה בהר אדר של ראש המועצה הממונה בזמנו, יושב ראש ועדת התכנון שלהם, 12 שנה הייתי חבר במועצה הציבורית לקידום תרבות ואומנות של משרד החינוך, יושב ראש עמותת מאותרי צה"ל ועוד, ובהרצאות ככל שנדרשתי, לאן שנדרשתי, הכל בהתנדבות, עשיתי זאת, ואחרי 48 שנים, כן, עלה הנושא הזה של לכתוב את הספר, ובזה אני אסיים, שנקרא סואטנה סטלינגרד. אמת, אני לא אוהב את הכתיבה, לא משום שאני לא אוהב לכתוב, אני מטבעי אוהב לכתוב, אבל זה בצד הפרטי. כשאתה כותב דברים כאלה כמו ספר על מלחמה וזה, החשש שתזרום על יבלות של מישהו הוא גדול מאוד. אין מצב שמישהו לא יהיה מרוצה, אין מצב שלא יהיה מישהו שלא יהיה מרוצה, ומה שאמרת, הדגשת יותר, הדגשת פחות, כי כשאתה משבח X, אתה בעצם מגמת את Y, לפחות בעיני מישהו אחר. לכן נמנעתי, אבל מוטה בזמנו מינה את האלוף אלעד פלט, ז"ל, שנפטר אגב שבוע לפני השקה של הספר הזה, לחקור את העיר, את המערכה על העיר סואץ. יש לי גם את הסיכויים שלו אגב, שהם זהים, שהוא עשה את זה ברעיונות אישיים, למה שהיה באותו ניתוח הקרב עם מוטה עצמו. הוא היה אחד הטריגרים, הוא אמר לי נחום, וזה עוד פעם דבר שכל הזמן מהדהד, היסטוריה לא כותבים עושיה, וההיסטוריה כותבים סלש משכתבים ההיסטוריונים. המתים וההרוגים לא יכולים לספר. אם לא תספר אתה ואנשיך ודם לבכם את מה שעבר עליכם, איש לא יספר במקומכם. משפחות שכולות, נימוק שני, שכול לקראת כל תשרי, כן? שואלים, מתעניינים על סיבות, אמירות שאמר, מילותיו האחרונות של החלל, יכיר ליבם שנפל. אין תשובות. תבין, אני הייתי מג"ד טנקים, בטנקים אתה לא יודע לפעמים, נהג לא יודע מה קורה בצריח. עכשיו, בין טנק לטנק, בפלוגה, במחלקה, ניחה, מג"ד, כל השאר, אין תשובות טובות. ומה שאספתי תוך כדי, ממה שכתבו החבר'ה, וכתבו רבים, אגב הספר מעוגן כולו על 3 דברים. רשתות הקשר, דברים, מכתבים שכתבו בדם ליבם, תוך כדי הקרבות, יש כאלה שיש להם את התחביב הזה, ומיד אחרי הקרבות, על כל מיני דפים ופנקסים מזמנים. ודבר שלישי, כן, מאותם הלקחים, מהסיכומים שנעשו אחרי המלחמה, כי כל מי שדיבר היה שם, ידע מה הוא אומר. הכל ביחד
ומערכות לא ירפו ממני. בעזרת מערכות, אגב, באמת כל הכבוד מערכות שעזרו מבחינת עריכה וכולי, כתבתי ועברתי להם וכתבתי ועברתי והרבלתי והוספתי והורדתי, בקיצור שנתיים של עבודה, ובסופו של דבר יצא הספר הזה שזכה לשבחים לא קטנים, ואני עומד מאחורי כל מילה שנאמרה בו בסלע, לפחות על פי אותם מקורות שהיו לנו, ואין יותר טוב ממקורות של סיכומי הקרבות של מטכ"ל, רשתות הקשר, יומני המלחמה, אותנטיים שנכתבו, גם של החטיבה, גם של האוגדה, גם של הגדוד, וסיפורי הלוחמים. אגב, המון ציטטות, אני לא יודע אם אני אגזים אם אגיד רבע מהספר זה ציטטות של הלוחמים, ממש במילותיהם, וסיפרו את הסיפור מזווית הראייה שלהם, באותו מקום, באותו קרב שהיו בו. זה הספר היחידי שנכתב על הקרב בסואץ? עד כמה שאני יודע, כן. מישהו כתב, הוא יכול לכתוב על פעתי העיר, לא על הקרב בסואץ, כי בסואץ לא... אני לא מכיר ספר נוסף על הקרב בסואץ. גם אני לא מכיר. גם אני לא מכיר. אגב, היה טריגר נוסף שקצת הרגיז, אגיד לך את האמת, אפרופו, לתור על יפלות של מישהו. כל אוקטובר, אוקיי, בשנה, עוד לפני שהחרבות ברזל, שעכשיו גנבו את כל תשומת הלב, בוא נגיד, אליהם, מלחמת יום הכיפורים הייתה האסון הגדול ביותר שקרה לנו. ובמלחמה הזו אין חולקים על זה שהקרב בסואץ היה הנורא מכולם. גם במחיר, גם באופי וגם בהגדרה. גדוד שריון, קצה אחד, שהוא אנטיתזה ללחימה בשטח בנוי, בלחימה בעיר השלישית בגודלה, במצרים בת 100 מיליון איש. ועדיין, בוא נגיד, מבחינת כתיבה, התלבטתי המון. לצטט, לא לצטט, על מה לספר, על מה לא לספר. אמרתי, אני אומר את האמת שלנו, ושעשו עם זה מה שרוצים. כי נדרשנו על ידי הצבא לעשות את הכתיבה הזו כדי שילמדו לקחים. בלי שתשאל אני אומר לך, אם הם למדו לקחים מזה, אני כאן אומר לך שלא. כי אנחנו צבא אמיץ, נחוש, באמת עם רמות הקרבה שלא יתוארו, אבל לא לומד מלקחי העבר. וחבל שכך, כי זה מחיר בחיי אדם, מחיר בכלים, בקורבנות מיותרים, מלחמות מתמשכות. תבין, אם תחבר את כל מלחמות צה"ל מאז הקמתו, הם לא רבע מהמלחמה הנוכחית, כאשר תקפו אותנו מדינות עם צבאות מאורגנים. אתה יודע מה זה היה הצבא המצרי במלחמת יום הכיפורים? מצרים הייתה מעצמה במזרח התיכון, הסוס הסורי, ופה נלחמים מול ארגון טרור, עזוב את כל השלוחות מסביב. אבל לחימה פיזית, עין בעין, כיבוש, אתה נלחם מול ארגון טרור שעשה לנו בית ספר.
אם היינו לומדים לקחים, נוהגים קצת אחרת, יותר בזהירות, בצניעות ופחות ביוהרה, התוצאות היו אחרות לגמרי. מסכים איתך. אנחנו, לפני שאנחנו מסיימים, ספר לי קצת על המשפחה הגרעינית שלך. למי אתה נשוי, כמה ילדים? אני התחתנתי ב-1964. אגב, הספר הושק ב-2021, בסופו של דבר. כן, ב-2021, ביד לשריון בלטרון, בשיא הקורונה, אבל הייתה השקה מכובדת וטובה, וחילקנו שם את הספר כמובן חינם למשפחות וללוחמים ולאורחים הנכבדים שהיו שם והיו שם. המשפחה, אני התחתנתי כאמור ב-1964, אני ראיתי הורים ל4 ילדים. איך קוראים לרעייתך? רעייתי. איך קוראים לה? שרי. ו4 ילדים, 3 בנים ובת אחד, שיהיו בריאים, וכולם משפחות, והם נחמתנו, והם דור ההמשך שלנו. ואני מאחל לכל עם ישראל קצת שקט ומה שנקרא אחווה משפחתית בגדול בתוך העם הזה, במקום המחלוקות באמת המיותרות והלא נחוצות בימים טרופים אלה. נחום, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה. גילוי נאות, אני שריונר, נלחמתי בסיני, לא תחת הפיקוד שלך, אבל תחת אוגדה 162, שהגדוד שלך היה חלק מהאוגדה, כשלא היה לנו מה לעשות, כי אני התעסקתי בדברים אחרים, לא לחימה, רשתות הקשר שלנו היו פתוחות, ותתפלא, שמעתי אותך ברשת הקשר, כולל הקרב בסואץ, ולמדתי היום הרבה דברים שלא ידעתי. נחום, שוב, תודה רבה. בכיף גדול.